8, 9, 10, 11.
צהריים טובים. תודה שהזמנתם אותנו. אנחנו נציגי עמותת הצלחה, עורך דין אורי ברם, ואני עורך דין אלעד מן, היועץ המשפטי של הצלחה. הצלחה היא עמותה שעוסקת בנושא רגולציה כלכלית במגוון תחומי משק, מניירות ערך ושוק ההון, הגבלים עסקיים ותחרות, כלכלת בריאות, צרכנות פיננסית, רגולציה תקשורת, והיא בעיקר שמה דגש על הנושא של אכיפה אזרחית. היא היום הגוף המוביל או השחקן החוזר הבולט בישראל בתביעות ייצוגיות של ארגונים בנושאי כלכלה. וזה פחות או יותר בקליפת אגוז מי אנחנו. את התיקונים או את ההתאמות המוצעות שלנו למתווה יציג עורך דין אורי ברם, שהוא מומחה בהגבלים עסקיים. טוב, תודה. לא רגיל לפורומים כאלה. אני לא איש של אף אחד, אני פשוט איש של הגבלים עסקיים. אני כותב דוקטורט בנושא, ועלה לי רעיון ביום חמישי, התקשרתי לאלעד, אמרתי בוא נכין יער עמדה, כי סום נפל לי הסימון בנושא אחר. והעניין הוא מאוד פשוט, במקום לנסות להוליך, או במקום לנסות להוליך באיזשהו מתווה שאם סוטים טיפה ימינה, טיפה שמאלה, אז ישר קמה צעקה, חמישה או שישה דולר ליחידת חום, זה הרבה או מעט, כי המחיר העולמי ירד לשמונה או שתיים, וכן יעשו עוד צינור או לא יעשו עוד צינור. אני אמרתי לה, אפשר פשוט במקום להוביל אותם ביד, להטוות איזושהי מסגרת, ולתת להם לשחק חופשי בתוך המסגרת. אפשר להסיר ככה המון המון רגולציה, ורק קובעים איזשהו קאפ, איזשהו גבול, שבתוכו אפשר, נותנים למונופול הגז לשחק חופשי. זה היה הרעיון, והמסגרת הזאת, או הקאפ, או הגבול, גבולות המשחק, זה רווחיות. הרעיון בא לי ממקום אחר, ההצעה שלנו היא פשוטה, במקום לנסות, לא מדבר, יש כל כך הרבה נקודות במתווה והכל מסובך, וכל אחד יש בעד ונגד, במקום לנסות, הנקודה שלנו היא כזאת, במקום לנסות להגביל את מונופולין הגז לאיזשהו מחיר מסוים, חמש או שש או שבע, שיכול להיות שבעוד שנתיים שלוש יתברר כנורא יקר או כנורא זול, זה הכל בהתאם למשהו, מה שיקרה בעולם, כי זה הבעיה, זה משהו שצופה פני העתיד והעתיד לא ידוע. אנחנו נשב פעם בשנה, אנחנו נסגור עם מונופולין הגז על איזשהו שיעור רווחיות מוסכם. שיעור רווחיות מוסכם זה דבר שיותר קל להגיע אליו. אחד, יש את העבודה של פרופסור פינדייק על שיעור הרווחיות המקובל בענף. הוא קבע שזה 8-10%. הוא עשה את זה בשביל ועדת שישינסקי, זה לא היה מזמן. יש פה גורמים גיאופוליטיים וגורמי סיכון וזה בים. צריך להוסיף. לא 8-10, 12-14-15. גדעון תדמור שיושב בחוץ אמר שזה 20% הרווחיות שלהם. צריך להגיד, סבבה, זה יהיה הגבול, זה יהיה הקאפ, זה גבולות המשחק. עכשיו תעשו מה שאתם רוצים, תקבעו איזה מחיר שאתם רוצים, לא צריך רגולציה. אתם רוצים, תשימו עוד צינור, תורידו עוד צינור, תעבירו את זה מפה, תעבירו את זה לשם. יושבים פעם בשנה, מקבלים את הדוח השנתי של השנה הקודמת, בודקים את הרווחיות. אם הרווחיות, אמרתם שזה 15, סיכמנו על 15% או 20%, יצא 50%, אז הגזמתם, התנהגתם בצורה חזירית, המחירים ירדו להתאים את זה. אי אפשר לעשות מניפולציה כי זה לא צופה פני עתיד, אנחנו יושבים על נתוני עבר הם ודאים. לוקחים רואה חשבון טוב, עכשיו אם יש, נקדים, בטח תשאלו אותי, גם רווחיות נתונה למשחק. אני רוצה להגיד לכם, אנחנו, כשהייתי ברשות הגבלים עסקיים, קיבלנו לעשות, לבדוק משהו שקשור של רווחיות של חברות כרטיסי אשראי, לא ידענו איך עושים את זה, מה, איך עושים? לוקחים מומחה, הוא בודק, יש האפשרות של השפיל, של המשחק, כשעובדים על נתוני עבר, היא מאוד מאוד קטנה. אז יהיה פה איזשהו 0.0% שיהיה עליו מחלוקת, גם על זה אפשר להתגבר, אבל נתוני רווחיות של עבר זה דבר ידוע. ואז לוקחים את רווחיות העבר,
אם אין חריגה, אז המחיר, הכל בסדר עם המחירים. תעשו מה שאתם רוצים. אם הרווחיות גדולה מדי, המחירים חייבים להיות כלפי מטה. אם הרווחיות קטנה מדי, אז המונופולין אפילו יכול להגדיל את המותר לו יותר. עכשיו, העניין הזה בעצם, לדעתנו, זה בעצם מה ששישינסקי ניסה לעשות ולא הצליח, כי שישינסקי ניסה באמצעות מיסוי של רווחי יתר להביא את חברות הגז לכך שאת העודף הצרכן שיגיע לציבור. מה שקרה זה שהמיסוי הצטרף למחיר הבסיס, וככה במקום שהרנטה המונופוליסטית תחזור לציבור בצורה של מס רווחי יתר, זה הצטרף וזה גולגל על הציבור, ככה שגם הרנטה המונופוליסטית נשארה, וגם המס גולגל על הציבור. אנחנו מציעים בעצם להחזיר את זה, אבל אם יש חריגה, אז יש אפשרות לתקן. הרי זה משחק חוזר, שנה אחרי שנה, אחרי של לעשות שנים. זאת ההצעה שלנו. נשמח אם יש שאלות. רצוי, כי אחרת אני חושב שקיבלתם והכל, ואתם מסכימים. הכוונה שלך זה פיקוח רק על תמר או גם על המאגרים האחרים בהמשך? בגלל שכל מאגר יש לו שיעור תשואה שונה, אם זה מחיר אחיד או שאתה מציע מחירים שונים לכל מאגר. מחירים בכלל. אני לא מציע בכלל מחירים. אני מציע פיקוח על רווחיות ולא מחירים. אתה קובע איתו 15% על ההון הפעיל, שמת 100 שקל בקידוח, תרוויח עד 5... לא, ממש לא, אם צריך לקבוע תשואה אחרת לתמר ולוויתן, אז תקבע תשואה אחרת לתמר ולוויתן, אבל היא תהיה מוסכמת מראש, היא תהיה בגבול הסביר, ולא יהיה מצב אחר כך שיתברר שזה הקידוח הכי רווחי. תשואה היא סתם תהיה צריכה להיות אותה תשואה. המחיר יצטרך להיות שונה. אני אפילו לא יודע מה התשואה צריכה להיות. אולי באמת, אולי הסיכון יותר גדול באחד מאשר בשני, אולי שיקולים, אולי התעשייה משתנה עד שלוויתן יהיה, ומה שמקובל בתעשייה ישתנה, זאת אומרת הרווחיות המקובלת בתעשייה. מה שחשוב זה רק לסגור את כללי המשחק לפני כן, בין אם זה תמר וכשיתחיל לעבוד לוויתן, אז לוויתן, ואחרי זה לשחרר. מוריס דורפמן, סגן ראש המועצה הלאומית לכלכלה. אתה מדבר בעצם, יש היום מאגר אחד גדול יחסית שפועל במשק, ומאחר ואתה מתחום ההגבלים, אז אתה מן הסתם מבין בתחרות. ועכשיו נניח, אנחנו הרי רוצים שיכנסו שחקנים נוספים. ובעצם, ואנחנו יודעים שמאגר הזה הוא יעיל. הוא כבר פועל כמה שנים, יש לו, הוא first in the market, ויש לו הרבה המון יתרונות. איך אתה רואה את זה מבחינה תחרותית, שאתה בא ואומר, אני לוקח שחקן שהוא יעיל, הוא לפחות למיטב הבנתנו, בגלל שחלק מהמאגרים הנוספים הם יותר קטנים, הוא ידע למכור, אם אתה תקבע לו רצועה, מזה יגזר מחיר שימכור בשוק, נכון? אתה תגיד לו, זאת הרצועה המקסימלית, גם אתה גוזר מזה מחיר. ועכשיו הוא מציע מחירים שהם ככל הנראה, אם אתה הולך על המודל הזה, הם כאלה שלא מאפשרים לאף אחד אחר להיכנס לשוק. הרי זה, אני חושב שאתם קוראים לזה מחירי היצף בתחום שלך, כלומר, אתה מראש בא כמדינה ואומר לו, תמכור במחיר שיבטיח שאף אחד אחר לא יבוא, שאף אחד אחר לא יוכל להיכנס כל עוד אתה פועל. ואתה עושה את זה ביודעין. עכשיו, השאלה נוספת שאני כבר על הדרך אשאל אותך, בסוף יש פה, זה קומודיטי, בסדר? ומה שאתה בא ואומר, בוא נניח, אם היינו מוצאים לא גז אלא נפט, היית ממליץ את אותה המלצה? אוקיי, אני אענה לך לשאלה הראשונה, ואם אני אשכח, לגבי השאלה הראשונה, זה אוטופיה. הלוואי שזאת תהיה הבעיה שלנו. הלוואי שנעשה פה עוד ישיבה בעוד כמה שנים, יבואו בעלים של מאגר קריש ותנין, שיהיו אחרים בכלל, שיהיה להם אינטרס, שהם יהיו אנשים אחרים מאשר האנשים שיושבים בלוויתן, ויגידו, אנחנו רוצים למכור את הגז, אבל המחירים כל כך נמוכים, שאי אפשר, זה היצף, אנחנו מאגר יותר קטן, אנחנו פחות יעילים, ויש לנו בעיה לשווק את הגז שלנו. השקענו את הכסף, הובלנו אותו לחוף, והמחירים כל כך נמוכים במשק, שאנחנו לא מצליחים למכור. הלוואי שזאת תהיה הבעיה שלנו. לא, אבל תזכור, אף אחד לא יקנה, אתה לא יכול לבצע השקעות
ולקנות את המאגר, טרם יש לך איזה ודאות לגבי חוזים. זאת אומרת, גם כשתמר הוקם, אתה מתממן באמצעות Project Finance, אתה מתממן על בסיס חוזים. בשביל לחתום חוזים, אתה צריך להיות מסוגל למכור. אם אתה לא מסוגל למכור, אנחנו מבטיחים שלא יהיה פה אף אחד עוד כמה שנים שיגיד את מה שאתה רוצה. מכזאת, והפיקוח, הצועה שאתה מציע לתמר, גם כשהיא תוגבל, היא תהיה כזאת, שזה לא מונע מקריש ומתנין ומלוויתן להתפתח. זה עדיין הקאפ, אני לא מדבר על זה שאין רווחיות או שהרווחיות לא מאפשרת לפעול, אתה משאיר רווחיות מאוד יפה. אנחנו כתבנו בנייר שלנו שאם מקובל בתעשייה 8-10%, אנחנו מציעים 15%. זה מספיק גבוה, וגם בשביל שקריש ותנין אחר כך יוכלו לפעול, אז אולי אצלהם זה לא יהיה 15%, אצלהם זה יהיה 12%, 11%. אני לא מאמין שהבעיה תהיה כזאת שאף אחד לא יוכל לפתח, כשאנחנו בכלל שוכחים שאנחנו לא הגענו עוד למצב שבאמת הבעלים של כל מאגר הוא אחר, הם באמת רוצים להתחרות אחד בשני, ומה שמגביל אותם זה המחיר הנמוך. הלוואי שזאת תהיה הבעיה. מה שאורי אומר זה נקודה קריטית, במובן הזה שאתה באמת קובע תקרה. אף אחד לא מגביל את השחקנים להתמודד בתוך הרצועה בכלים שהם תופסים אותם כדאיים בשבילהם. אתה משאיר מספיק מרווח, ועל ידי הגדלת המרווח הזה, אתה אפילו ממתן את הבעיה שאתה מדבר עליה, זאת אומרת, מעבר למה שאתה חושב שסביר, כדי שעדיין יהיו תמריצי תחרות בין שחקנים. הרי אנחנו לא מדברים עכשיו על מצב שבו יבואו 1,000 שחקנים, אלא אנחנו מדברים על מספר מוגבל של שחקנים ומספר מוגבל של מאגרים. זה כל כך, זה מצב נתון. ולכן, להבנתנו, באטמוספירה הזאת, עדיין יכולות להיווצר התאמות הפנים שוקיות המתאימות, כדי שכן תיווצר איזושהי מוטיבציה כן לבוא ולעשות אלטרנטיבה. זאת אומרת, אתה מצליח רק להבין, בסוף אי אפשר להתחמק מהשאלה, אבל השאלה היא האם קובעים את רמת הרווחיות הראויה לפי מאגר תמר, או אם קובעים אותה לכל מאגר בנפרד, או אם קובעים רמה שתאפשר רווחיות ראויה לפחות לשלושת המאגרים שכרגע על הפרק. תמר, קריש, תנין ולוויתן. מה אתה בוחר? בעיניי, כל מאגר שמת בו 100 שקל, הרווחיות שלך צריכה להיות לפי מה שסף. אתה מביא לרמת מחירים שונה בשוק, בשוק יש אחד. אבל בסדר, אבל זה, תשמע, אם העלויות שלי היו אחרות, והסיכון שלי היה אחר, וההובלה שלי אחרת, אז גם מוצדק לעשות את החישוב בנפרד. דרך אגב, יכול להיות שהתוצאה תהיה אותה תוצאה, אבל החישוב צריך כמובן לעשות בנפרד. זה כמו זה שלושה פרויקטים שונים. זה שלושה פרויקטים. תראה, אם אני מבין, רק מי יקנה מהמאגר היקר? יכול להיות שהמחיר לא צריך להיות שונה, אני לא יודע, אם שוב, אני לא יכול להיות שדברים יהיו קלים, אבל אם הם מסובכים, אז מה הפתרון? תסביר לי למה מסובך, כי התשואה שאתה קבעת לתמר היא לא התשואה הנכונה לכריש ולוויתן? עלויות הפיתוח ותזרים המזומנים הם שונים לחלוטין. אז אין בעיה, אז קודם כל, עלות יחידת אנרגיה שונה לחלוטין. אז יכול להיות באמת שוב, אם המחיר של תמר הוא מספיק גבוה, אבל אם לא. אם לא, אז קודם כל אתה לא מציע לנו לקבוע מחיר גבוה. זאת אומרת, לא אמרת בוא ניתן לתמר תשואה, אני שאלתי אותך שאלה, בסדר אם לא חשבתם על פתרון, אבל אני חושב שהמחירים, גם אם העלות פר יחידה בקריש ובתנין היא יותר גדולה, רמת המחירים תאפשר את הפיתוח שלהם ואת השיווק. אם לא, אז אין בעיה. אז ההצעה שלנו תופסת את המצב הזה. מגיע הבעלים של קריש ותנין ואומר, קודם כל אני לא מבין למה הבעיה שלי רק אם המחיר בשוק הוא נמוך מדי. מבחינת דיני הגבלים העסקיים זה יעיל יותר, יעיל. שאם אני עושה את הדבר הזה ב5 שקלים. אם אני עושה את זה ב5 שקלים, אבל אתה יודע לייצר את זה רק ב7 שקלים. אז זה יעיל יותר שלא נקנה את זה ממך ב7 שקלים, נקנה את זה רק ב5 שקלים. אני לא, כשזה, אם אין יותר את זה ב5 שקלים ועכשיו יש רק את זה, אז כנראה המחיר הוא 7 שקלים. אם תמר נגמר ועכשיו צריך להפיק את קריש ותנין, וקריש ותנין יקרים יותר, אז העלות השולית להפקת ההוגיה הזאת היא 7 שקלים. מה אפשר לעשות? אבל בגלל
יבוא זה ואומר, אני יכול לעשות את זה, להביא ליחידה, רק בשבעה שקלים ליחידה. אז להגיד, בוא עכשיו, גם כשהעלות השולית היא חמישה, נמכור בשבעה, זה נראה לי... לא, אני רק שאלתי מה אתה מתכוון. אוקיי, אז אני מתכוון לעשות בדיקה. אם היום המחיר הוא חמש, זה יהיה חמש, ואם מחר המחיר יהיה שבע, אז יהיה שבע. הרווחיות אבל היא המסגרת של זה. אני אומר, ברגע שאתה קבעת לו את הרווחיות, זה כבר יסתדר לבד. רגע, היה עוד שאלה שם. טוב, אורי. תזכור שאני חייב לך שאלה. כן, אורי, כן. אתה, סליחה, אורי שוורץ, ראש התגבלים העסקיים, אתה מציע פתרון שהוא בעצם לא פתרון תחרותי, פתרון שכל כולו מסוי בעולם פיקוח המחירי, והשאלה שלי איך הוא משתלב, או אם הוא משתלב להבנתך עם החלקים האחרים של המתווה הממשלתי, בראש ובראשונה עם החלק שעוסק בתחרות. קודם כל, אני חושב שאני מציע פתרון שהוא לגמרי משדה התחרות. פיקוח מחירים, קודם כל מונופולין ופיקוח מחירים זה הולך אחד עם השני, זאת אומרת 29 א' ב' 1 לחוק המגבלים העסקיים קובע שמונופולין לא ימכור במחיר מופרז. דרך אחת להגיע למחיר מופרז לפי המתודולוגיה 1 עד 14 של המונה זה באמת לקחת את הפער בין העלות לבין המחיר. דרך שנייה זה רווחיות, זה פרופר, זה ההארד קור של דיני הגבלים העסקיים, פיקוח על רווחיות, אבל הגדולה של פיקוח על רווחיות לעומת פיקוח על מחירים, וזה מתחבר לחלק השני של השאלה שלך, שזה קצת יותר פותח את הראש, כאילו שאומרים פיקוח מחירים, אז עלה לך חמש, תמכור בשש. פיקוח רווחיות תוקף את זה מנקודה אחרת, אומר, תעשה איזה מחיר שאתה רוצה, רק תישאר בגבולות של המשחק שסיכמנו עליו, זה עדיין בתחום ההגבלים, זה עדיין בתחום התחרות, אני לחלוטין בא משם. אם זה דורש שינוי במתווה, זה דורש שינוי במתווה. אני קראתי את המתווה, זה דורש שינוי במתווה. אז מצד אחד, לדעתי, זה הופך את המתווה להרבה יותר פשוט. כי אתה בעצם משחרר, אתה חלק גדול מאוד מהרגולציה, חלק גדול מהמשאבים שמושקעים בתחום. אני אמרתי, נתתי דוגמה קודם. אם מישהו, נגיד, המדינה נותנת רישיון לקזינו, וקזינו כולם יודעים, אתם משחקים אדום שחור או זוגי-זוגי, שמתם X, אתם אמורים לקבל שני X. לאחר פרק זמן מסוים, מתברר שבקזינו הזה, תסלחו לי על הביטוי, דופקים את המאמרים, שמת אדום, קיבלת במקום 1 ל-2, קיבלת 1 ל-1.5. כאילו הבעלים של הקזינו מרוויח יותר, אז אתה בא ואתה אומר, רגע, יש פה כללי משחק, יש פה איזשהו, שיעור התשואה מקובל, זה 1 ל-2, מה אתה, איך אתה לוקח 1 ל-1.5? עכשיו, לא קבעתי את המחיר, שיבואו, שהוא יבוא, 1,000 אנשים, 2,000 אנשים, שיקנו כמה שיותר והוא ירוויח. אני רק, ברגע שקבעתי את היחס, את התשואה, אז כבר, זהו, הכנסתי כבר, אני מפשט הרבה מאוד רגולציה. אז ככה זה מסתדר לי, לדעתי המתווה יהיה הרבה יותר פשטני, ואני עדיין בא לגמרי מתחום התחרות. ומה אני חייב לך? סליחה, תזכיר לי את השאלה. השאלה, אני אעשה לך אותה גם חלק לשתיים. השאלה הייתה, אם היינו מדברים על נפט ולא גז, ובארץ הייתה רק חברה אחת שמפיקה נפט, בסדר? אם הם נגיד לא מוצאים גז, הם מוצאים נפט, היית מציע את אותו מודל? ושניים, אני רוצה לשאול אם ההצעה שלך, אתה מכיר איזשהו מקום בעולם שמשתמש במנגנון כזה? למה אתה חושב שזה צריך להיות אחרת אם זה נפט ולא גז? נשאלתי אותך. אז אני לא יודע, אני חושב שזה נכון גם לעוגיות ההצעה שלי. קודם כל, מונופולין, תראו, אני לא יודע מי פה יש לו רקע כלכלי. אני למדתי באוניברסיטה, כשלמדתי איך תחרות עושה, אז לימדו אותי את ה-X המפורסם של הביקוש וההיצע, ואמרו לי ככה עושה תחרות. לא עושים כלום וזה מגיע לעלות השולית. כשלימדו אותי איך מונופולין עושה, זה ממש כמו שהם למדים את הילדים, איך עושה חתול, איך עושה כלב, איך עושה... איך מונופולין עושה? מונופולין עושה שמשווים, הוא משווה את הפדיון השולי לעלות השולית, וככה עושה. אף אחד לא אמר שזה רע כשלימדו אותי, ולימדו אותי באמת הפרופסורים הכי גדולים, אף אחד לא אמר שזה רע. פתאום בשנים האחרונות באים ואומרים מונופולין, וזה לא משנה אם זה נפט או זה גז או זוגיות, מונופולין, מה שהוא עושה, הדבר הזה הבסיסי שהוא משווה את הפדיון השולי לעלות שלי, והוא מעלה, מגיע למחיר נמוך, גבוה יותר, בכמות יותר קטנה, אולי זה לא בסדר, זה דבר פתאום שמצמדים טאג נורמטיבי למשהו שהוא נורא טבעי. ולכן אני אומר, אם זה יהיה נפט או אם זה יהיה גז, זה לא משנה, זה צריך להיות איזשהו שיעור צועה, כי הכלל הרגיל לא עובד במונופולין. מה שאתה אומר שבעצם אם בארץ היה חברה אחת שמפיקה נפט, אז אתה מציע ועלות הפקה הייתה, כולל צועה נורמטיבית, פר חבית נפט, הייתה $2, היית מציע שבישראל ימכרו חביות נפט ב-$2, כי זה מה שעולה כולל צועה, כשמחיר בעולם הוא 60, זה מה שאתה אומר. או,
אוקיי, לא, זה... אוקיי. זה מה שכרגע אמרת. לא, כשיש מחיר עולמי, זה משנה קצת את העקומות של הביקוש וההיצע. יש לך כאילו איזשהו ביקוש אינסופי במחיר העולמי, וראיתי את העניין הזה של האקספורט פריטי גם במצגת ששלחתם. זה לא מה שאני אומר. כעיקרון, כשיש מחיר עולמי ואפשר למכור במחיר העולמי, אז זה כן בנצ'מרק ראוי. זה כעיקרון. לפעמים, וזה קורה בהרבה תחומים, מדינה יכולה לבוא ולהגיד, נכון שיש אקספורט פריטי, נכון שיש מחיר עולמי, אבל פה, כלפי המדינה שלנו, מדובר באיזשהו משאב, ופה באמת יש הבדל בין עוגיות לבין נפט או גז. מדובר פה במשאב טבע ייחודי שהוא אצלי. לי מותר לקחת ולשריין איזושהי מכסה שדרושה למשק המקומי ולבודד אותה רגע מהמחיר העולמי. אני אדאג שלא עושים ארביטראז'. זאת אומרת, אני אדאג שלא לוקחים את הכמות הקטנה והופכים את זה ומייצים את זה. אבל התשובה היא, אפשר לעשות את זה, יש צידוקים לזה, עושים את זה הקנדים באשלג, יצרנית האשלג הכי גדולה בעולם, שהיא קנדית, מותר לה לשווק בחוץ ב-60 דולר, לקנדה היא תמכור בפחות. למה שלא נעשה את זה בנפט? אנחנו לא עושים, אומרים לו, תמכור החוצה בכמה שאתה רוצה. פה בארץ איזושהי מכסה לשוק המקומי, עכשיו, זה לא יהיה מצרים. מצרים, מה שקרה זה שפשוט נתנו את זה במחירים שאי אפשר לפעול. ואחר כך גם לא נתנו להם במצרים שאבו להם את כל הכמות פנים, את כל הכמות שהחברות גז הם עשו, בהתחלה אמרו להם 20% למשק המקומי, 30% הורים, את כל הכמות לקחו להם וגם הורידו להם את המחיר. באמת, אני מרחוק משם, אני נותן רווחיות פי שתיים מהמקובל, אבל אני אומר, כמות למשק הישראלי, איזושהי מכסה כן צריכה להיות משוריינת, עדיין בצורה יפה, בצורה אטרקטיבית, רק לא חזירית, עדיין בצורה... ואחרי זה, אם יש לך אקספורט פריטי, אז תמכור, אבל תראה, יש שני דברים שצריכים להיזהר אליהם. לפעמים השווקים האלה מקורטלים. הרי שוק הנפט, למשל, אנחנו יודעים שיש קרטל של איפק. לא הוכחתי, אף פעם לא יכולתי להראות שהם נפגשו, ראשי חברות הנפט או הגז. אז אני כבר גומר את המשפט. אף פעם לא הוכחתי שראשי חברות הגז או הנפט נפגשו באיזה בית קפה וטעמו מחירים. אבל לפעמים כשברור שהמחיר הוא לא תחרותי, שלא קורה כלום לעלות הנפט, כמו אחרי מלחמת יום הכיפורים, והמחיר עולה ועולה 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 ועולה, אז מותר לי לבוא אליך ולהגיד לך, תשמע, נכון שבדרך כלל צריך, אפשר להסתכל על זה, כשיש אקספורט פריטי, אז זה צריך להיות המחיר. אבל כשאתה רואה שלא קורה שום דבר לעלויות הייצור, והמחיר משתגע, אז אפשר להתנתק. לפחות כלפי פנים, כשיש מונופול ויש את הכלי החוקי שקוראים לו 29א לחוק הגבלים עסקיים, מותר להתנתק ולהגיד, האקספורט פריטי לא יפעל במקרה הקיצון הזה. ומה עוד שאני משאיר לו מרווח יפה? אוקיי? זה רק אגמור את התשובה? אנחנו רק רוצים לציין שבגיבוש התשובה שלנו השתתף גם נתי ביאליסטוק כהן. אנחנו רוצים להודות לכם. אפשר רק את הדבר שנזכרתי? בבקשה. יש טעם לקרוא לתדמור או ש... ברור, אבל איפה לחבר אותו? הלוח הזה הוא שם למטה.
טוב, תודה. צהריים טובים לכולם. שמי גדעון תדמור, יושב ראש דלק קידוחים ומנכ"ל אבנר, ונמצאים איתי גם יוסי אבו, שהוא מנכ"ל דלק קידוחים, ואביב קירשבאום, שעובד אצלנו בצוות. ובגלל קוצר הזמן שניתן לנו, אנחנו נרצה להתמקד בכמה הערות כלליות שמסכמות את בעצם את המסמכים שהוגשנו אתמול בלילה לשימוע, ולאחר מכן יוסי אבו בסיוע של מצגת התמקד בכמה נושאים ספציפיים שחשבנו שיש טעם להביא בצורה מודגשת לידיעת הפורום. במסמכי השימוע שלנו אנחנו בעצם מתארים את ההיסטוריה, את ההיסטוריה הארוכה שהייתה לנו זכות גדולה להיות חלק ממנה, שהתחילה בעשרות שנים של כישלונות בחיפושי נפט וגז, ותודה לאל, החל משנת 1999 ואילך התהפך הגלגל והתחילו הצלחות. וההצלחות האלה היו הצלחות שהתחילו באופן צנוע בים תטיס, וכמובן עם התגלית של תמר והתגליות שבאו בעקבותיה וגילוי האגן הלבנטיני, והתגלית המשמעותית ביותר של תגלית לוויתן, למעשה שינו את כל מפת חיפושי הנפט והגז בישראל, ובעצם פתחו בפני המשק ובפני המדינה, הייתי אומר, חזון חדש, אופק חדש של הצלחות בתחום שלנו, שיכולות כמובן להביא הרבה מאוד יתרונות כלכליים וגיאופוליטיים למדינת ישראל. לצערנו הרב, ההצלחות האדירות האלה הם גם אלה שהביאו בעקבותיהם למה שאנחנו מכנים רכבת הרים רגולטורית, שאותה אנחנו מתארים בפירוט במסמכים שהוגשו אמש. רכבת הערים הזאת התחילה עם בעצם כישלון לאפשר חיבור של תמר, חיבור צפוני שהיה מאפשר בעצם יתירות וביטחון אנרגטי למשק הישראלי, היה מאפשר לתמר להגיע לצפון ולים תטיס להמשיך ולספק גז מהדרום לתוך מערכת ההולכה הארצית, יתירות שהיום כולם מדברים בצורך החיוני לייצר באמצעות פיתוח מאגר לוויתן, כל זה יכול היה להיות אצלנו, הביאה לדחייה בפיתוח תמר עם עלויות משקיעות אדירות שנעמדות בכ-20 מיליארד שקלים. לאחר מכן התחילה מדיניות של קיצוץ במספר הרישיונות שקיבלנו בדין, ויש להזכיר שכשהרישיונות האלה הוענקו לא היה איש שרצה לקבל רישיונות לחיפוש במדינת ישראל. לאחר מכן, כפי שכולנו יודעים, הגיעה ועדת שישינסקי, לא הצלחנו להתאושש מוועדת שישינסקי, הגיעה ועדת צמח שקבעה מגבלות שלא קיימות לשיטתנו בדין על הייצוא, וכמובן החלה הסאגה של רשות ההגבלים העסקיים. כל האירועים האלה, האופן שאנחנו מתארים אותם, ואנחנו חושבים שאי אפשר לתאר אותם בצורה אחרת, זה למעשה הלאמה זוחלת של אותם נכסים שקיבלנו ושהשקענו בהם מיליארדי דולרים
על מנת לפתח אותם. וברור שההשלכות של אותה רכבת ערים רגולטורית היו השלכות כבדות משקל, שפגעו באופן קשה ביותר בזכויות הקניין של השותפויות, עיררו באופן חסר תקדים את היציבות של משק הגז הטבעי, ופגעו גם אנושות במונטין של מדינת ישראל, כמדינה שמבקשת לעודד פעילות חיפושים והפקה של נפט וגז, ולמשוך אליה השקעות בתחום. לא למותר לציין שחלק מהנפגעים של אותה רכבת ערים רגולטורית, הייתה בעצם הנפגעות, הייתה העסקה של רוצייד, שהייתה יכולה לייצר את התחרות האמיתית במשק הגז הישראלי. עמדנו ביום החתימה עם רוצייד, שהייתה מכניסה לכאן שחקן רציני, עם יכולות בעולם תוכן חדש של LNG, שאין לו שום אג'נדה פוליטית, שהיה נכנס כמשקיע של 25% בלוויתן, והיה לוקח אותנו לקפיצת המדרגה שהמשק הישראלי כל כך צריך, ובגלל נסיבות רגולטוריות, גם אותו מתחרה אמיתי שהיה על סף כניסה למשק הישראלי, נרתע בדקה האחרונה ולמעשה ברח מהארץ. אבל הדבר הקשה ביותר שחווינו, ושלקח אותנו באמת, הייתי אומר, למצולות, זה אותו אירוע עם ההגבלים העסקיים. אותו אירוע עם ההגבלים העסקיים, שניהלנו עם רשות מסע ומתן ארוך מאוד, והגענו בסופו של אותו מסע ומתן להסכם אותו צו מוסכם, בגין טענה שאנחנו כמובן טוענים לאורך כל הדרך, וגם פירטנו את זה במסמכים, שאין לה כל בסיס ואחיזה, לא בעובדות ולא בתשתית המשפטית, אותה טענה שנוצר כאן הסדר כובל עקב כניסתנו לפרויקט של לוויתן. בסופו של דבר כן, מתוך רצון לפתור את הבעיה, הגענו להסכם, ותשעה חודשים אחרי שעל אותו הסכם הממונה על ההגבלים הגן בכל הזדמנות, על הנחיצות שלו ועל העובדה שהוא מייצר בעצם את הפתרון הטוב ביותר בנסיבות, למעשה תשעה חודשים לאחר מכן, באבחת חרב, לפתע, ללא שום תיאום עם אף רגולטור אחר, ללא ידיעה מוקדמת של איש, למעשה החליט אותו ממונה לחזור בו מן ההסכם ולקח את כל המשק הישראלי למצולות וגרם לנו להקפיא את הפיתוח של פרויקט לוויתן. ויש לזכור שדקה לפני עמדנו על מסלול ההמראה, כאשר אנחנו עומדים לחתום הסכמי מכירה של גז עם לקוחות אזוריים במדינות שכנות, עומדים לגייס 2 מיליארד דולר תוך ניצול המוניטין של מדינת ישראל והצלחה שלנו בגיוס ההון הנדרש לפיתוח תמר, 2 מיליארד דולר, עומדים לפני החלטה להתניע קדימה, to sanction, את פרויקט לוויתן. כל זה היה בידינו דקה לפני ודקה אחרי, כולנו נגררנו בעצם לקיפאון מוחלט של הפעילות, וכאן אנו נמצאים מזה זמן רב. ואם מסתכלים על דוח מבקר המדינה שהוגש לפני כיומיים, וקוראים בו שם, נמצאים בו, מצביעים על היעדר מדיניות ממשלתית כוללת ושלמה, חוסר עשייה אפקטיבית, פעולה בקצב איטי, הסדרה חלקית עד כדי ריק הסדרתי בתחומים רבים, זה בדיוק המצב שבו אנחנו נמצאים. ואז נשאלה השאלה, איך אנו יוצאים מהמשבר הזה? והיציאה מהמשבר הזה, או הפתרון לבעיה שבה אנחנו ניצבים, זה למעשה המתווה, שגובש בתהליך של שיחות עם אותו צוות ממשלתי, שדרך אגב המשנה ליועץ המשפטי לממשלה קרא להקים צוות בדיוק מהסוג הזה כשנכנסנו למאומה ומבולקה הזאת. זה המתווה שגובש על ידי הצוות, והמתווה הזה כולל רגליים שהן רגליים חשובות ביותר, ואני לא אתייחס להם משום שלחה מכן במצגת אנחנו ניגע בכמה מהנקודות המרכזיות, אבל צריך לזכור שחלק מהפתרון הזה כולל את העובדה שאנחנו כחברות שפעילות בתחום ושהשקענו סכומים אדירים ולקחנו את הסיכונים, ושבזכות אותם סיכונים וההשקעות אנחנו נמצאים בתגליות, אנחנו נאלץ למכור את מרבית נכסינו ולהיוותר עם נכס עיקרי אחד בלבד בישראל, שהוא לוויתן. יש כאן למעשה פירוק ומכירה כפויה של נכסים, פירוק של המונופול ומכירה כפויה של נכסים, על מנת לאפשר יצירת תחרות. ויש פה אלמנט נוסף, שהוא אלמנט של
פיקוח על המחירים, למרות שכפי שנראה בהמשך, מחירי הגז בישראל עוגנים וסבירים. עכשיו, ויש כמובן רגליים נוספות אחרות שלא אגע בהם, כמו קידום הסכמי הייצוא שהם כל כך חשובים לפיתוח, הבהרה של סוגיות מיסוי, דרך אגב אין כאן כל הטבות וכל הקלות, בסך הכל זה הבהרות, ואם יש משהו באותן הבהרות, זה הכבדות על מה שניתן היה להבין כסוגיות הייצוא, וכמובן את סעיף היציבות שגם אליו יוסי התייחס מאוחר יותר. בשורה התחתונה, המתווה הזה מאפשר לחלץ את משק הגז מהמשבר והכיפאון שבו אנחנו נתונים. השותפויות נאלצות להסכים למתווה שנכפה עליהן ושגוזר עליהן גזרות קשות מאוד, וכל זה על מנת לאפשר את חילוץ המשק ופיתוח לוויתן והרחבת תמר, מתוך תקווה שבסופו של דבר תבוא לקיצה הטלטלה של המשק הישראלי ונצא לדרך חדשה. תודה רבה. טוב, צהריים טובים לכולם. אנחנו ננסה ככה בטיפין לגעת במספר פרקים שראינו אותם כיותר רלוונטי בעקבות הדיון הציבורי. הפרק הראשון זה הבטחת מענה לביקושי המשק הישראלי, ביטחון אנרגטי ואמינות באספקה. במובן הזה אתם מכירים היום את פרויקט תמר, כפי שפרויקט תמר קיים היום. השקענו כ-4 מיליארד דולר, מערכת של צנרות שמגיעה ממאגר תמר 150 קילומטר דרומה לפלטפורמה של תמר. יכולת האספקה למשק הישראלי כיום היא בין 40,000 ל-44,000 יחידות לשעה, כאשר אנחנו בעצם מסתכלים על חודש ינואר האחרון בלבד. אנחנו רואים שכבר בחודש ינואר האחרון בימים מסוימים, ופה אני לקחתי שבוע מסוים בינואר, ראינו שתמר לא יכלה לספק את כל צרכי המשק הישראלי. זאת אומרת, שמענו המון סיסמאות על זה שיש מספיק גז וכו'. בקיץ הקודם, בחורף האחרון, היו לחלוטין שעות בימים מסוימים שהמשק הישראלי לא קיבל את כל מה שהוא היה צריך, ולכן גם יצרני חשמל פרטיים וגם תעשייתיים עברו לייצר בסולר שהרבה יותר יקר והרבה יותר מזהם. כשאנחנו מסתכלים קדימה, אנחנו ביצענו הרחבה של פרויקט תמר באמצעות קומפרסיה שאמורה להיכנס לתפעול. סך הכל המערכת הזאת אמורה לעבוד ברמה של 50,000-52,000 יחידות לשעה כבר מיולי הקרוב. וכשאנחנו מסתכלים על הרחבת תמר בהתבסס על הסכם הייצוא עם UFG, אנחנו מדברים, שוב, פה אני רוצה לחדד, צינור נוסף ממאגר תמר לפלטפורמות, באופן שיגדיל את האספקה למשק הישראלי ל-1.6 BCF ליום, לרמה של 65,000 יחידות לשעה. עכשיו, אם נסתכל על זה, אפרופו הביקושים, ופה אנחנו נסתכל על החוזים שתמר חתמה כבר, אנחנו רואים שהחוזים שתמר כבר חתמה הם מעבר ליכולת של תמר אחרי ההרחבה, אפרופו UFG. זאת אומרת, יש לקוחות בחוץ שאין להם חוזים, בעיקר מלקוחות תעשייתיים מאוד גדולים ויצרני חשמל פרטיים, וגם הלקוחות הקיימים של תמר, רובם לקוחות אינטראפטבל, שגם אחרי ביצוע הרחבה, חלקם לא יוכלו לקבל גז מתמר באופן קבוע, ולכן נדרש פה פיתוח מהיר גם של הרחבת תמר, כי תמר תגיע לפני, הרחבת תמר אנחנו מצפים שתגיע לפני לוויתן ותענה על המחסור עוד לפני לוויתן, תצמצם את המחסור, וגם כמובן פיתוח של לוויתן וכריש ותנין. כך שאם אנחנו מסתכלים מבחינתנו על פיתוח לוויתן, אנחנו מדברים על פיתוח של שלב א' שיביא למשק, אנחנו מדברים על כלל פיתוח של 16 BCM לשנה, לפחות 12 BCM למשק הישראלי, ואם אנחנו מסתכלים עם המתווה מיושם פוסט יישום המתווה 2020 לצורך העניין המשק הישראלי, אנחנו רואים 16 BCM שנכנסים דרומה מתמר, אנחנו רואים לפחות 12 BCM למשק הישראלי מלוויתן, אנחנו רואים עוד 5-6 BCM מכריש ותנין, כאשר כל המשק הישראלי יצרח לפי דוח ועדת צמח סדרי גודל של כ-13 BCM, אנחנו מדברים על למעלה מ-30 BCM תשתית למשק הישראלי עם יישום המתווה, כלומר יהיה פה עודף היצע משמעותי, הכוח עובר לצרכן, יהיה פה אמינות אספקה מאוד משמעותית למשק הישראלי, וזה אני חושב אחד היסודות המרכזיים בבסיס המתווה. כאשר אנחנו, הפרק השני שרצינו להתייחס אליו
הוא פרק של המחירים והתשואות. אני לא אתעכב על המחיר, אבל אתם מכירים היטב, המחירים בישראל הם המחירים הנמוכים במדינות ה-OECD. יש אין ספור השוואות על כך, ובמדינות שהמחיר נמוך יותר, זה מדינות שבהן ההפקה היא או הפקה יבשתית, או הפקה של נפט, שהגז נלווה לנפט, ולכן המחיר הוא יותר זול, גם כי קיים מערך תשתיות מאוד בשל, ולא צריך להשקיע 6-7 מיליארד דולר כדי לפתח כל פרויקט. בהיבט הזה אפשר להסתכל מאוד מאוד טוב על ארצות הברית. תראו, נראה לכולם שהמחירים בארצות הברית יותר זולים בישראל, אבל אם צוללים בארצות הברית פר מדינה, אנחנו למדים שברוב המדינות בארצות הברית, המחיר ללקוח תעשייתי הוא הרבה יותר גבוה מהמחיר בישראל, וזה מדוע? כי תמיד משווים את המחיר בארצות הברית למחיר ההאב, הנרי האב, אבל הנרי האב הוא נקודה מסוימת בארצות הברית. ועכשיו המחיר הזה של ההנרי האב הוא ספוט מרקט, זאת אומרת מחיר לאותו יום, הבדל ראשון ביחס לישראל, אנחנו מבטיחים לצרכנים פה לפי בקשתם מחיר והצמדה לאפילו 15 ו-17 שנה כדי שהם יוכלו ללכת ולהשקיע בפרויקטים. אתה רוצה להבטיח מחיר בארצות הברית לתקופה כזאת, אתה חייב ללכת ולקנות על המחיר של הספוט עוד פורוורד או הגנות כאלה ואחרות שמייקרות את המחיר באופן משמעותי. הדבר השני, תראו, תחזור לשקף הקודם אביב, תראו מדינות שבהן יש הפקה יבשתית, למשל טקסס, או הפקה קרובה שיש מערך תשתיות בשל בגולף אוף מקסיקו, המחיר יהיה נמוך, מכיוון שעלות הפרויקטים היא מאוד נמוכה, אבל ככל שאנחנו נכנסים למדינות שבהן יש צורך להקים תשתית משמעותית כמו בישראל, 6-7 מיליארד דולר הקמת תשתית, בעצם אנחנו רואים את המחיר עולה באופן משמעותי כדי לשקף את אותם עלויות של תשתיות. אבל הנקודה המרכזית שרצינו להביא בפניכם, ויש לכם מולכם דוח של ווד מקינזי, זה את השוואת התשואות של פרויקטים בעולם. התשואה הפנימית של הפרויקט IRR, שבעצם מקפלת לתוכה את עניין ההשקעה בתשתיות, עלויות ההפקה, המיסוי באותה מדינה, ואת כל הפרמטרים הרלוונטיים לפרויקט. וכשתסתכלו בדוח מקינזי, אתם תלמדו דבר אחד, ויש פה למעלה מ-1,000 פרויקטים שנעשה לגבי משוואה. תמר היא בשליש התחתון של הפרויקטים בעולם בהשוואה של פרויקטי מים עמוקים. תמר היא בשליש התחתון בפרויקטי מים עמוקים ב-OECD. היא בשליש התחתון בפרויקטים גדולים ב-OECD, והיא בחציון התחתון של כל הפרויקטים בעולם כולו. ואתם תראו שלמרות הסיכון המאוד משמעותי שקיים בישראל, אפרופו הסיכון הגיאופוליטי והאזורי, ולמרות הסיכונים הספציפיים למדינת ישראל, כפי שעולים מדוח IHS, שדירגת מדינת ישראל בדירוג ודאות של מדינת עולם שלישי, תמר עדיין נמצאת בחלק התחתון של תשואת פרויקטים בעולם. ולפיכך, זה לא די לעשות השוואת מחירים, שגם שם אנחנו מאוד אטרקטיביים ותחרותיים לעולם, אלא להסתכל, אפרופו העלויות של הפרויקטים, וסך הכל ההיבטים הכלכליים של הפרויקט. הפרק האחרון שתמצאו בדוח ווד מקינזי מתייחס לשאלת היציבות. אני חושב שזה די ברור שאנחנו מדברים על פרויקטים שההשקעה העונית שלהם היא השקעה של מיליארדי דולרים, לוויתן כדוגמה 6-7 מיליארד דולר, לפני שרואים את השקל הראשון הכנסה, ברור שעל מנת לגייס מימון, על מנת להעניק את הוודאות הנדרשת להשקעה בפרויקט, האקלים הסביבתי שיאפשר השקעה, יש צורך לתת יציבות. אנחנו לא ממציאים את הגלגל. אתם תראו בדוח ווד מקינזי, כל הפרויקטים בהיקפים הללו בעולם מקבלים יציבות וודאות רגולטורית, ובדוח הזה אתם תמצאו מספר דוגמאות, בין אם מקנדה, או בין אם מנורווגיה, ממקומות שהם מדינות OECD, מדינות מפותחות, שבהם המדינה מכירה בעובדה שיזם הולך להשקיע 6-7 מיליארד דולר, וצריך לתת לו ודאות כדי שידע באיזה כללים הוא משחק טרם עלייתו למגרש. תודה רבה. מה
בסופו של דבר, אנחנו, טרם החלטת הממונה, עמדנו במאגר לוויתן עם הסכם ממש, עם מועד לחתימה של הסכם הספקה לירדן, זה ידוע, והיינו במסע ומתן מאוד מאוד מתקדם עם חברת BG בקשר עם הסכם לייצוא גז משמעותי. היום אנחנו צריכים להתניע מחדש גם את ירדן, גם את BG, וגם לראות מה רמת הביקושים במשק הישראלי. הכוונה שלנו היא לחזור להנדסה, להבין שוב האם יש לנו איזה שהם שינויים בעלויות הפרויקט, ואז במקביל לדון עם השוק ולראות, לנסות להגיע להסכמים המינימליים שיאפשרו את פיתוח הפרויקט. כרגע אני לא יכול לומר לך האם די בהסכם כזה או אחר, מכיוון שאנחנו צריכים לחזור לבסיס, ללמוד את הפרויקט מהיסוד, לראות איפה נמצא השוק, ולפי זה לקחת החלטת השקעה. כמובן שהמטרה שלנו והכוונה שלנו זה לפתח את פרויקט לוויתן עד יולי 2019 כפי שמצוין במתווה. אז אני אחדד. לאור ירידת המחירים בעולם של הגז, האם יש חשש שלא יהיה כלכלי לפתח את מאגר לוויתן בשנים הקרובות? אני חושב שאנחנו יכולים להיות מאוד מבוססים ולומר שאין חשש כזה, זה הרבה יותר מאתגר, אבל מאחר ואנחנו מכירים את ההסכמים, לפחות הסכם אחד מרכזי של לוויתן לייצוא, איפה אנחנו עומדים ברמת המחיר, אז אנחנו יכולים לומר פה שאין חשש כזה כרגע. כמובן שזה הופך להיות יותר מאתגר, הרבה יותר מאתגר. עוד שאלה, שנייה, עוד שאלה אחת. האם ניתן לנסח רשימה של התנאים בהם עיכוב בפיתוח לוויתן יהיה מוצדק? אני חושב שבמסגרת... אני חושב שבמסגרת... במתווה יש התייחסות למחירה של המאגרים האחרים. יש התייחסות שם האם ניתן לעשות אותו דבר בנוגע לפיתוח לוויתן. אני חושב שזה קיים. זה קיים במסגרת שטר החזקה של לוויתן באופן מאוד חד וברור, רשימה סגורה של דברים שבהם, שבמסגרתם בעצם יש את השיקול דעת להאריך את המועד לפיתוח לוויתן. זה קיים וחשבו על זה במסגרת שטר החזקה של לוויתן. ושם גם יש סנקציות משמעותיות כמובן. אז אני מתחברת בדיוק לדרור ליפשיץ, משרד התשתיות. משרד האנרגיה. אמרת שבעצם כבר היום יש סיטואציות שבהן תמר לא יכול לספק את כל צורכי המשק. והשאלה שלי היא, אנו לאור החוק, לאור שטר החזקה, אתם מחויבים. למה זה קשור למתווה? אנחנו מחויבים בשטר החזקה לקפסיטי מסוים, שלא רק שאנחנו עומדים בו, אנחנו כמעט כפול ממנו בשטר החזקה של תמר. מעבר לכך, על מנת לספק את צרכי המשק, התקנו מערכת קומפרסיה בעלות של כמעט 300 מיליון דולר שתתחיל לעבוד מיד, כאשר התשואה עליה, מכיוון שאתה מוכר רק בפיק, זאת אומרת, ההחזר הכספי שלה הוא מאוד מאוד לימיטד, והכל על מנת לעלות את צרכי המשק. ההשקעה המשמעותית הבאה שנדרשת היא השקעה שיכולה להגיע לכ-2-2.5 מיליארד דולר, אם לוקחים בחשבון גם את חיבור תמר סאוטווסט למערך ההפקה, וההשקעה הזאת מצריכה הסכם עוגן שיאפשר את המימון שלה. אבל אתה יודע שזה לא מדויק, כיוון שלפי שטר החזקה אתם לא מחויבים לכמות מקסימום, אתם מחויבים לכמות מינימום, ואתם מחויבים לספק את צורכי המשק באמינות וביעילות. בשקידה ראויה, ואנחנו עומדים בזה. כך שזה לא קשור למכסה ולקפסיטי, ואתם מחויבים לפתח את תמר. בהחלט, בהחלט קשור. התשובה הייתה בהחלט קשור, העמדה של המדינה היא שזה לא קשור, ואתם מחויבים לפתח את תמר בלי קשר למצווה. תמר פותחה דרורה וגם הורחבה. תודה רבה. תודה. תדבר למיקרופון. כן. אני עכשיו? אין לי טלפון. טלפון שלי לתיקון.
טוב, שלום לכולם, אהלן, צהריים טובים, נעים מאוד. אני רם שפע, אני סגן יושב ראש התאחדות הסטודנטים והסטודנטיות בישראל, וזו ליאת אלבת שהצטרפה אליי. קודם כל, תודה שזימנתם והזמנתם אותנו לפה, לא מובן מאליו. אנחנו מבחינתנו מדברים כאן כמייצגי ומייצגות הדור הצעיר בישראל. אנחנו מייצגים 310 אלף סטודנטים וסטודנטיות בכל האוניברסיטאות, מכללות, מתוקצבות, לא מתוקצבות, מכללות להוראה, הנדסאים, כולם וכולן. ולמעשה בהחלטה שלקחנו לפני כשבועיים, החלטנו להביע את עמדתנו, שאתם, לשמחתי, רואים אותה כאן מולכם. ומיד ככה נצלול יותר לעומק הדברים. אבל אני רוצה ראשית בהתחלה, פחות להתייחס לסוגיות הכלכליות ולהסתייגויות הספציפיות שבחרנו להביע, אלא לרעיון עצמו של השימוע ושל התהליך, ואני מתנצל מראש, אבל אני ארשה לעצמי גם להביע את הביקורת הלא פשוטה שיש לנו. לטעמנו, האופן שבו השימוע מתנהל הוא לא הדרך שבה באמת הציבור אמור להביע את עמדותיו. אני חושב שהיה 15 שנה שבהם לחברות הפרטיות, שזה אגב בסדר גמור, היה את כל הזמן והמקום להשמיע את עמדותיהם. 21 יום שכידוע התחילו ב-14 ובסוף התארכו, נראה לי זמן שהוא לא מספק, וגם ה-20 דקות שנקבל כאן יהיה קשה מן הסתם להיכנס מספיק לעומק לסוגיות האלה כדי שאנחנו נוכל לגבש את העמדות שלנו כמו שצריך. ומעבר לזה חשוב לי להגיד, אני לא כלכלן, אני בכלל סטודנט לחינוך, ככל הנראה בוודאות כולכם יודעים טוב ממני בכל הסוגיות הספציפיות שקשורות למתווה. ושוב אני אומר, העמדה הברורה מאוד שלנו היא לגבי התהליך עצמו. אני חושב שחסרה כנות בהליך הזה של השימוע, כי אין באמת דרך היום לאפשר לציבור להחזיר אחורה את התהליכים שכבר, את ההחלטות, סליחה, שהתקבלו. ואני חייב להגיד שכאזרח זה מצער אותי. אני אומר את זה בכנות מלאה, אני מניח שגם אתם כאזרחים מכירים את זה. אני לא יודע אגב מי יושב פה ויושבת פה, אבל נקראתי לדבר בפניכם, אז ככה אני עושה. נראה לי שדוח מבקר המדינה, שיושבים שם אנשים חכמים ממני, ידעו להגיד דברים מאוד מאוד משמעותיים לגבי התהליך. צר לי אגב, ופה אני לא מאשים אתכם, אבל צר לי שפרסום דוח לוקר, שאני מניח שלא היה מקרי, הגיע בדיוק באותו יום שבו הציבור היה אמור להיות מרוכז בסוגיית הגז, אבל יפה עשו ובחרו להציג את דוח לוקר, שכמובן תופס את מרב תשומת הלב בשיח הציבורי. זה עובד יפה, לצערי. אני חושב שסוגיית הגז חייבת להיות במרכז, גם עכשיו בסוף. לא משנה מה כל אחד חושב, המאות מיליארדים שעומדים על השולחן חייבים להיות במרכז השיח הציבורי, גם אם זה פחות נוח. ואני חושב ששוב, כאזרח ו כמי שלא רק מייצג עכשיו סטודנטים, אלא גם רגע מדבר פה בשם התחושות שלי, הדברים לא מתנהלים כמו שצריך, ובמשך שנים, כמעט עשרות אפשר להגיד, לא הייתה שקיפות. אני מלין על כך, כולנו מלינים על כך, וזה אגב עמדתם הרווחת של הסטודנטים, למרות שחלקם לא מסכימים עם העמדה הספציפית שאנחנו בחרנו לנקוט, ואל תדאגו, אני מיד מגיע אליה. אוקיי, זה ככה, זו הייתה ההקדמה, ובהמשך אני אבחר גם להקריא איזה משהו קטן, אבל ראשית ניכנס יותר לפרקטיקה. זה בסדר, אני רואה את העינונים שלכם, בכל זאת בחרתי להתחיל במשהו שהוא דווקא לא העמדה הרשמית. יש את זה מולכם? קראתם? עברתם על זה עכשיו או בבית?
שיננתם כל הלילה, אוקיי, היה לכם הרבה עבודה, זה היה מהר. אגב, גם זה, מן הסתם, קראתם לנו אתמול בערב, ואנחנו אלה שהצלחנו להגיע. גם זה, אני חושב, פחות נכון. טוב, אני אגיד מה אנחנו בחרנו לעשות, ושוב, אני לא מתכוון להתווכח ולהיכנס לסוגיות מקרו ומיקרו-כלכליות, אלא להגיד את העמדה הכללית שלנו. קיבלנו החלטה, הנהגת הסטודנטים בישראל, להתעסק ספציפית בנושא המחיר ובנושא הפיקוח. שוב, היה אפשר, ואני אגיד את זה גם פה, היה אפשר להתעסק בהחלטה במתווה שלדעתי היא שנויה במחלוקת והיא לא, לא בקורולציה עם דמוקרטיה שבה יש היעדר רגולציה מעכשיו אל 10 שנים, פלוס התנגדות לחוקים פרטיים, שזה לפחות לתפיסתי דבר שהוא גם לא ריאלי, ממשלות יכולות להתחלף וזה לא בר קיימה. אבל לא בחרנו להתעסק בזה, אני רק אומר את זה פה. בחרנו להגיד שהמחיר שכרגע הוחלט עליו, והיעדר הפיקוח, אנחנו כצעירים וצעירות בישראל חושבים שזאת בעיה קשה. אני שוב לא כלכלן, לא מכיר הרבה מונופולים בארץ ובעולם שאין עליהם פיקוח. אפשר להידען על זה תכף. נראה לי שכולכם יודעים שוב גם את זה טוב ממני, שכשהייתה תחרות ב-2011 עם ים תטיס, אפלה ואפלה, המחיר היה כמעט חצי ממה שהוא היום, 2.75, את זה לא אני קבעתי. אגב, אני לא מתנגד לעובדה שאנחנו כבר, זאת אומרת, בעקבות פיצוצי הצינור ב-2011, מן הסתם ברור שיש סוגיות אחרות שגרמו להפסקת ההזרמה מהצינור, ובכל זאת, כשהייתה תחרות, זה הוכיח את עצמו שהמחיר יורד, וכשהמחיר יורד, הציבור מרוויח, הצרכן מרוויח, אני, אתם, כל אחד מכם. אני מניח שגם באיזשהו מקום אתם מסכימים איתי, כאזרחים שגם רוצים ליהנות ממשק חשמל ומחירים נמוכים, או מחירים נמוכים גם לתעשייה, לא רק לצרכנים ולאזרחים. אוקיי. אני מתלבט עד כמה פשוט להיכנס ספציפית לסוגיות. אם מישהו רוצה, אם יש לכם שאלות או משהו שלא ברור לכם ממה שכתבנו, אז אני אשמח אם הספקתם לעבור על זה בעיון. אפשר לדבר על הצועות, אתם רוצים לדבר על הצועות? אני רוצה לשאול אותך שאלה. נעים מאוד, אפשר לקרוא. שלום, אני אודי אדירי, משרד האוצר. נעים מאוד. בעצם, בתחילת הדיון, ההצגה של הדברים, בעצם דיברת בשבחי התחרות, ואני מאוד מסכים איתך, הייתה פה תחרות, אגב, לא הרבה מאוד שחקנים, הייתה פה תחרות בין 2-3 שחקנים במשק הגז. באמת הובילה לתוצאות יפות, מבחינת מחיר. אפשר להתווכח על ה-2.75, זה קצת יותר מורכב, אבל אנחנו לא חלוקים על המהות הזאת. עכשיו השאלה, האם עיינתם במתווה הזה, ואתה סבור שהמאמץ לקיים בו תחרות הוא לא אמיתי, או שהוא חסר טעם, או שלא תהיה בו תועלת. כי צריך להבין שהמתווה מאוד רואה חשיבות בהורדת המחיר, אבל רואה בתחרות אמצעי משמעותי להגיע לשם. חשבתם על זה? אני רגע, שאלת הבהרה. אתה אומר שהמתווה רואה חשיבות בהורדת המחיר? המתווה רואה חשיבות גדולה בקידום תחרות. איפה זה מתבטא? במחירה המלאה של מאגר כריש תנין, במחירה המלאה של כל החזקות דלק במאגר תמר, במחירה של שליש מחזקות. בסופו של דבר, בוא רק נבין, אם המתווה יתקיים, אז יהיו פה 3 מאגרים. כריש תנין בבעלות נפרדת לגמרי. תמר, רבע ממנו יוחזק על ידי נובל, 75% בעלות אחרת. שזה בעלות צולבת, אגב, מסוים, כמובן. נכון, לא, אני מודע, אני רק שואל, האם אתם סבורים שזה לא יוביל לתחרות, או ש... אוקיי, על הכיפה. שני דברים. א', אני מאמין שכרגע, בעקבות בדיוק הדברים שאמרתי בהתחלה, שאם במשך הרבה מאוד שנים הלחץ על מקבלי ההחלטות היה מצד אחד, כמובן שאין אינטרס לתחרות. בסדר? זה כנראה לא מובהק. כי אני מבין שמי שישב וכתב את המתווה, אני לא יודע אם אתם ישבתם שם או לא, אני מודה שאין לי מושג, אני מניח שכן, מעולה. כנראה שאני וליאת לא עשינו עליכם את הלחץ שהוא הדבר הנכון בדמוקרטיה מבחינתי. גם אני מקבל החלטות, אמנם יותר קטנות, אני מקבל החלטות, לוחצים עליי מצד אחד, לוחצים עליי מצד שני, אני מקבל את ההחלטה שאני חושב שהיא הכי מאוזנת, זה לא קרה פה. ולכן לשאלתך, כן, אני חושב שאין מספיק עידוד לתחרות. אני לא רוצה לתת מטאפורות ציניות, אבל למכור את המאגרים הקטנים ולהשאיר את הבעלות הצולבת על 2 המאגרים הגדולים, ברור שבסופו של דבר זה משהו שגם מפתחי המאגרים יכולים לחיות איתו. אני
אני לא מאמין שזה הדרך הכי טובה לעשות את זה, ואני באמת בטוח, ושוב אני חוזר על המנטרה הזאת, שאם הדיון היה מתנהל אחרת, או אם הוועדה הייתה עם נציגים מקצת יותר מגזרים ופרופסורים של הציבור ואקדמיים, אני מניח שבסופו של דבר החלטות שהיו מתקבלות היו אחרות. לא מכיר הרבה סיבות לעובדה שלא ידענו מה קורה, גם חברי הכנסת לא ידעו מה קורה. אז לשאלתך, כן, אני חושב שאין מספיק שאיפה לתחרות, בהחלט. וגם לגבי המחיר, אני אשמח שתסביר לי, רגע, אני פה, זה יותר, אפשר להסתכל עלינו פה. אני אשמח, אם אתה שאלת, אני אשמח שתסביר לי באמת, למה, איך אתה מסביר את זה שאם הייתה תחרות, או לא 2.75, אז אתה מוזמן לנקוף במספר אחר, ואנחנו כמעט בפי 2 היום, איך זה קרה, איך הגענו למצב הזה. אני דבר אחד מסכים איתך לחלוטין, שעבדה התחרות. התחרות היא אלמנט מאוד קריטי במשקים, אני מסכים עם זה לגמרי, ואנחנו קודם כל מאוד רוצים להשיב אותה, ורוצים גם שיהיה מחיר סביר, וחושבים שגם יש קשר בין השניים. תסביר לי איך הוא... והקשר הזה הוא דבר שצריך לעמוד עליו. תסביר, בוא, אוקיי. איפה אתם רוצים לה... לא, כאילו... כן, אולי עוד... זה לא דיון? לא הנחיתם אותי איך מתנהל הדיון, אז אני שואל חופשי. אין בעיה? לא, מעולה. אני... כל טוב. מוריס דורפמן, מועצה לאומית לכלכלה. קודם כל, תודה שבאתם. אמרת שהרבה שנים פה היה חד-כיווני, חברות לחצו, והיה פה, כאילו, הכל היה בסתר. ובנייר שלכם, אתם בעצמכם אומרים שב-2011, לא משנה אם זה היה 2.75 או יותר, אבל המחיר היה 2.75, זאת אומרת, לא עברו הרבה שנים מ-2011, כלומר, אם הכל היה כזה רע והיו ממשכים, אז איך אתם בעצמכם אומרים? תקשיב, לפני 4 שנים היה פה מחירים שהם לדעתנו טובים מאוד וספרים. זה אחד. שניים, אני פשוט שומע את הטענה הזאת, ואני רוצה לשאול, היו פה המון ועדות, המון תהליכים, שכולם היו שימועים ציבוריים, כאלה ואחרים. אני לא זוכר שאתם נוכחתם, אבל הייתה מעורבות הציבור, מאיפה התחושה של מה שאתה, עם מה שאמרת של הרבה שנים? אתה יכול לפרט על מעורבות הציבור שהייתה ב-15 שנים האחרונות? כי המשק הגז הטבעי קיים 11 שנה. לא, בסדר, אבל יש אמירות שצריך רגע להגיד את מה שעומד מאחוריהם. תיזהר. מאחוריהם, זה יפה. סליחה. לא שמעתי? אני אומר, אני אשמח שתסביר לי איפה בדיוק הציבור שמיע את עמדותיו. מתי זה קרה? באיזה תהליך? לא, אז קודם כל אני רוצה להגיד לך לגבי 15 שנה, שמשק הגז הטבעי התחיל הגז לזרום ב-2004, פברואר 2004, שזה אומר 11 שנה מהיום. שניים, לפחות כל התהליכים שעוד היום הייתה ועדת ששינסקי, הייתה ועדת צמח. אני לא מכיר טענות שהיה, אז אף אחד לא אמר שום דבר לגבי שמות הציבור, העמדות השתנו. כלומר, אז אני מנסה להבין, אני כל הזמן שומע את זה, ואני רוצה שתסביר לי על בסיס מה אתה מבסס את זה, במיוחד שכרגע בעצמכם אתם אומרים שלפני 4 שנים היה פה מחיר סביר, אז, או תחרותי, אז כלומר, לא יכול להיות שאם הכל התנהל במחשכים, היה פה מחיר שהוא מקובל עליך. קודם כל זה יכול להיות, יכול לקרות, זה בסדר. כן, זה, רגע. ראשית, אני לא אמרתי שהכל רע. המשתמשת בביטוי הזה, לא אמרתי את זה. אמרתי שכן, יש הרבה תהליכים לא טובים, ואני עומד על כך, ואני חושב ש... דעתי היא די רווחת בציבור והיא כמעט קונצנזוס. זה שהדברים התנהלו במחשכים, אגב, זו מילה מעט בוטה, בסדר, בוא נגיד שהם התנהלו לא כמו שלדעתי צריך להתנהל משק של גז טבעי שהוא אוצר של המדינה, זה לא אומר שהכל צריך להיות רע, אחלה מעולה, התקבלו החלטות נכונות שב-2011 הובילו לתחרות שיצרה את המחיר בפחות מ-$3 נהדר, מעולה, אז אם ככה בוא נחזור לשם. אבל נראה לי שזאת לא הסיטואציה שאנחנו עומדים בה כיום, ואודי לפני רגע הסכים איתי, אם אני לא טועה, אני רוצה להכניס לך מילים לפה, אבל אנחנו לא נכנסים, אנחנו לא בסיטואציה של מחיר של פחות מ-$3. חוץ מזה, אני אשמח להבין, אני מבין שלא זכותי פה לשאול שאלות. אוקיי, אין תחרות, אבל מישהו יצר את המתווה ובחר את זה שלא תהיה תחרות. זה לא בעינו הגיע למצב שאין תחרות. אני מבין שאתם לא רוצים לענות, אבל... מה שאודי התחיל להגיד, יש פה מאגר אחד, זאת עובדה, זה לא בחרנו להגיע לזה שיש מאגר אחד. אנחנו מנסים לייצר מצב שיהיו פה עוד מאגרים ושהם יהיו בבעלויות שונות. זה מה שהמתווה עושה. אוקיי. תחדד. המדינה לא יוצרת תחרות. המדינה יכולה לאפשר תחרות. אבל בסוף המצב שנוצר הוא אחד, שגז מצרי לא זורם מסיבות שהן גיאופוליטיות ביטחוניות. הגז במאגר ים תטיס נגמר.
וכרגע יש לנו מאגר אחד, זאת אומרת, המדינה... מאגר שאגב זורם, כן? למרות מה שהציבור נוטה לחוות מקבלי ההחלטות שלו שנותנים תחושה שאין גז שזורם. בוודאי שיש גז שזורם. אני יודע שזה בוודאי, אבל אני רוצה... אם הוא יפסיק... אני יכול לעבור איתך על כל המצגות שהראו לציבור, זה לא מה שגרמו לו להבין. אם הוא יפסיק לזרום... ואתם יודעים שאני צודק בעניין הזה. אם הוא יפסיק לזרום מאיזושהי סיבה... אני לא צודק? טוב. אתה לא חושב שהציבור היום חושב שכרגע הגז לא זורם? אני מזכיר לך שכל הזמן מדובר על זה שהגז צריך לצאת, ואת זה לא אני אומר. הגז, קודם כל... אוקיי. למה שלב לא מנהלים דיון? כי זה שימוע ציבורי? אגב, זה עונה, אני חושב, סליחה שאני, אבל זה עונה לשאלתך לגבי מהו שימוע ציבורי ראוי. כאילו, אני חושב שדיון זה על הכיפק. אני גם לא תוקף ולא בוטב, נראה לי שאפשר לעשות דיון, אבל זה כנראה לא מה שקורה פה. יש לי שאלה. האם אתם כהתאחדות הסטודנטים והסטודנטיות הגשתם עמדות כלשהם בענפי משק אחרים? ושאלה נוספת, האם אתה כנציג או אתם כהתאחדות יודעים מהו היקף ההוצאה השנתית של המשק הישראלי לגז הטבעי לעומת נגיד דברים אחרים? האם יש לכם איזושהי, האם עשיתם איזשהו חישוב? אחלה. אז ראשית לשאלתך הראשונה ועוד איך. אנחנו מביאים את עמדתנו בהמון סוגיות ציבוריות כאלה ואחרות. אנחנו מביאים את דעתנו על הפנסיה, אנחנו מביאים את עמדתנו על דיור, אנחנו מייצרים פתרונות בפנסיה, מייצרים פתרונות בדיור, בתחבורה ציבורית, בכמעט כל סוגיה. אגב, רגע חשוב להגיד, אם כבר שאלת, הייתי שמח יותר אם היו עוד המון גופים צעירים שעושים את זה, אבל מה לעשות, אנחנו היום הגוף היחיד שיש לו לגיטימציה לייצג את הציבור הצעיר בישראל. כמובן שיש עוד גופים קטנים עירוניים וכאלה, אבל הם לא גוף שמייצג, לא את כלל האוכלוסייה, אבל את כלל הסטודנטים, שזה יחסית חלק נכבד מהאוכלוסייה. אז לשאלתך, כן, אתה מוזמן לעקוב אחרינו בתקשורת ולהיווחה. ואז השאלה לגבי היקף משק הגז הטבעי. אחלה, והשאלה השנייה, מעולה, השאלה השנייה, אני לא יודע ספציפית התשובה לשאלה הזו, אבל אני יכול להגיד לך שהחוקרים שלנו שישבו ועשו את כל המחקר, שאגב, נחמד לציין, שהם היחידים, יש לנו את מחלקת המחקר היחידה היום שעובדת על מחקר של סטודנטים מישראל, שתדעו, ידעו לתת לך את כל הזה, אבל מה לעשות שהודעתם לנו אתמול בערב ושניהם בחול ב... אגב, בפרויקט שלנו של מחקר. אבל סתם לתחושתך, הרי אתה מדבר על זה שיש תחושה קשה של הציבור על כך שבעצם יש פה איזשהו גזל, כמו שאומרים, ואפילו יש כאלה שמבקשים ועדות חקירה, כולל פליליות. מבחינת היקף המשק, לדעתך, ההוצאה בכל זאת, בהיקף לעומת, לא יודע, התוצר, לעומת בשר, למשל, לעומת ירקות, לעומת פירות, דברים כאלה. מה, למה זה רלוונטי? לא, זה רלוונטי מאוד. אני עוד אשמח. לא, אני... זה רלוונטי מאוד כי פשוט חשוב להבין איך פתאום השתרשה הדעה גם אצלכם וגם אצל המון גורמים אחרים במדינת ישראל. ואני בעצם צריך להבין את זה כרשות הגז הטבעי, אני סגן מן רשות הגז הטבעי, קונסטנטין בלוז. שגז הטבעי הוא איזשהו מקור ליוקר המחיה. כי אז אני רוצה להבין איך שוק... הגז... אוקיי. אחלה, 20 דקות זה... באמת זמן קצר, כדי לפתח דיונים כאלה. אני מודה שאני לא מצליח להבין לאן אתה חותר בזה שאני אגיד ספציפית נתונים על ההוצאה בהיבט הזה. אני אגיד לך מה עמדתי. אני אגיד לך את עמדתי. לא, אני אגיד לך, שאלת, אני אגיד לך. אגב, לא השתמשתי בביטוי גזל, אני גם לא אנרכיסט שחושב שצריך עכשיו להלאים את הכל ולהחזיר למדינה. אני לא שם, אנחנו לא שם. אנחנו יחסית אנשים מאוד ריאליים. אני חושב בפשטות משפט אחד, אני חושב שהוא גם מסכם את כל הדברים שלנו. אני חושב שאני יודע, אני חושב שגם אתם, אולי אני טועה, יודעים שבמצב שנוצר היום, ביחסית בהיעדר תחרות ובחוסר פיקוח על המחירים, פלוס החלטה שלא תהיה רגולציה במשך 10 שנים עם התנגדות לחוקים שיעלו לשנות את זה, אני חושב שאתם יודעים שיש הרבה כסף שהולך לחברות הפרטיות, שיכול ללכת אליי לציבור. ועכשיו, אמרתי את זה גם מקודם, כן, במשך 15 שנה החברות יצרו לחצים שזה בסדר, הן עושות את מה שהן צריכות, אבל המדינה צריכה לדאוג גם לי וגם להם. אם לא תהיה תחרות ולא ייתנו לחברות להשקיע פה, אני מבין שיש בעיה. אבל גם אני צריך ליהנות מזה, ואני רוצה לסיים רק בדבר קטן. אמרת שדקות חישבתי, עברו דקה וחצי. לא באמת חישבתי. אני רוצה להקריא סיפור קצרצר.
נראה לי שכולכם מכירים אותו, קוראים לו העץ הנדיב. אני הולך לסוף. ואחר הרבה זמן, הילד חזר שוב. אני מצטער, ילד, אמר העץ, אבל לא נשאר לי שום דבר לתת לך. התפוחים שלי כבר אינם. השיניים שלי יותר מדי חלשות בשביל תפוחים, אמר הילד. הענפים שלי כבר אינם, אמר העץ, יותר לא תוכל להתנדד עליהם. אני יותר מדי זקן בשביל להתנדד על ענפים, אמר הילד. הגזע שלי כבר איננו, אמר העץ, לא תוכל לטפס. אני יותר מדי עייף בשביל לטפס, אמר הילד. אני מצטער, אמר העץ. הלוואי שיכולתי לתת לך משהו, אבל לא נשאר לי כלום. אני סתם גזע, קרות, זקן. אני מצטער. אחלה. אני חושב שזה מבטא את התחושות לפחות שלי. לא עשיתי את זה כדי להיות ציני, אלא זה באמת רעיון שמישהי נתנה לי אתמול כדי לבטא את איך שהיא מרגישה כלפי סוגיית הגז. אני מקווה שזה יעביר את המסר שלנו. ושאני באמת חושב במשפט אחרון, יש עדיין זמן והזדמנות לשנות במעט את ההחלטות, ככה שגם הציבור במשך הרבה מאוד שנים קדימה ידע ליהנות קצת יותר ממה שכרגע הוא אמור ליהנות מהמתווה. תודה על ההזדמנות, בהצלחה. בכל מקרה אתם עושים עבודה מעולה, שלא ישתמע שאני רק מתלונן. הוא אומר תודה רבה. לא, אבל יש פה, מנתחים את המשל. הוא ישב על הגזע הקרות, אבל ברור לכם שהמשל קצת יותר מורכב, והעץ עצוב. אפשר להתחיל? שלום, ערן סער, מנכ״ל ישראמקו. תודה על ההזדמנות שנתתם לנו להופיע פה. בפתח הדברים אני רוצה לבוא ולומר שישראמקו תומכת במתווה המוצע. עיקר הבעיות המבניות שקיימות בשוק הישראלי לא מונחות לפתחנו, אנחנו שותפים בעיקר במאגר תמר, ויש לנו עוד מספר נכסים קטנים. יחד עם זה, והמתווה מטיל עלינו גם מגבלות לא פשוטות, בעיקר בגזרת פיקוח המחירים ומגבלות על חוזים עתידיים. יחד עם זאת, שאנחנו מסתכלים על המכלול, אנחנו תומכים במתווה. הוא לא בהכרח אופטימלי, אבל אנחנו חושבים שהוא משרת את האינטרס הציבורי כמכלול, הן בכובע של הציבור כצרכן
דרך פיקוח המחירים ושמירה על רמת מחירים סבירה, והן בכובע של, של הציבור כבעלים ושותף ב, במשאבי הגז. אנחנו בעיקר תומכים במתווה כי אנחנו צריכים ודאות, ואנחנו נמצאים באיזשהו כאוס רגולטורי, בטח בחצי שנה האחרונה, אבל גם בשנים האחרונות, ואנחנו חייבים ודאות ויציבות בשביל להתקדם ולהמשיך להשקיע את ההשקעות האדירות שאנחנו עשינו, ונמשיך בתקווה לעשות בשוק הישראלי. השוק הזה עבר תהפוכות דרמטיות, זה החל מ... המלצות של ועדת שישינסקי, המשך בדרך התערבות חריגה של רגולטורים רלוונטיים בהסכמים ובחוזים מסחריים בין הצדדים השונים במשק הגז, המשך באימוץ מדיניות ייצוא מקבילה, וקלה במתווה הזה שבאמת הוא יוצר הרבה מאוד שינויים במציאות הכלכלית ובמשק הגז והנפט בישראל. אנחנו מרגישים שהשיח הציבורי מתנהל בצורה לא הוגנת. אנחנו משקיעים, אחד המשקיעים הוותיקים פה במשק הישראלי, למעלה קרוב לשלושה עשורים. אנחנו השקענו השקענו כמה מאות מיליוני דולרים בקידוחי נפט וגז יבשים עד שהגענו לאותה תגלית תמר. ב-30 שנה האחרונות ישראמקו, קבוצת ישראמקו, קדחה 14 קידוחים יבשים. אני לא בטוח שהרבה מבינים ויודעים ומכירים במספר הזה, אבל 14 קידוחים יבשים נקדחו, מאות מיליוני דולרים הושקעו עד שהגענו לאותה תגלית מוצלחת תמר. ועכשיו שהגענו, אז מספרים לנו שאנחנו מרוויחים יותר מדי. אז אני אומר לכם, אנחנו לא מרוויחים יותר מדי. התשואה הנורמטיבית, התשואה בתמר היא תשואה נורמטיבית, היא מקובלת, כל מחקר אובייקטיבי יראה את זה, ולכן אנחנו שמים אותנו בפוזיציה שאנחנו צריכים להתנצל על זה שאנחנו מרוויחים. אני לא צריך להתנצל, ישראמקו והמשקיעים שלה שהאמינו במשק והשקיעו בהשקעות עתירות סיכון במים אולטרה עמוקים בישראל, מרגישים שהרווחיות שנובעת להם מההחזקה בתמר היא נורמטיבית וסבירה. אני רוצה אבל בהקשר הזה להתייחס לשתי סוגיות מרכזיות, ולא לכל המתווה כמכלול. אחד זה לנושא המחירים ופיקוח המחירים שמדברים עליו, והנושא השני קצת להביא לכם מהניסיון הפרטי שלנו בהבאת מפעיל, בניסיונות להבאת מפעיל בינלאומי, כי אנחנו עסקנו בזה רבות בשלוש שנים האחרונות. בהקשר של המחירים, שוב אני אגיד, כמו שאמרתי לגבי התשואה, רמת המחירים בארץ היא רמת מחירים סבירה ואף נמוכה מכך. ושוב, הבעיה שלנו שמצאנו גז שהוא לא קומודיטי. גז שהוא לא קומודיטי ואין לו מחיר מצוטט בבורסה, ולכן ניתן לזרוק לתוך השיח הציבורי כל מיני מספרים לא רלוונטיים שהם לא ברי השוואה. ואני אומר את כל זה על אף הירידה שחלה במחירי האנרגיה בעולם בתקופה האחרונה. עדיין רמת המחירים פה היא רמת מחירים סבירה. מדברים על פיקוח, ואני שומע הרבה, רוצים פיקוח ואין פיקוח וצריך להיות פיקוח, אז קודם כל אני אומר, כבר היום אנחנו חיים בסביבה של פיקוח. החוזים שלנו שנחתמו בשלוש שנים האחרונות בוקרו ואושרו על ידי הרגולטורים הרלוונטיים, אם זה רשות ההגבלים ואם זה רשות החשמל ואם זה משרד האנרגיה וכיוצא בזה. הוכנסו תיקונים להסכמים האלה, הייתה התערבות במחירים, הייתה התערבות בעצמדות, הייתה התערבות בתנאים מסחריים. אנחנו נמצאים בסביבה מפוקחת מ-day one. ולכן להגיד שצריך פיקוח, אני קצת לא מבין את הדיאלוג הזה, אנחנו כבר נמצאים בפיקוח. עכשיו במתווה מוצע פיקוח נוסף, מוצע פיקוח, ואני לא אחזור על אתם מכירים את זה יותר טוב ממני, שהוא נגזרת בעיקר קביעה של תקרת מחירים, נגזרת של רמת המחירים הקיימת היום בשוק, ונגזרת של מחירי הייצוא או חוזי הייצוא. מבחינתנו התקרה הזאת היא דרמה, היא פיקוח מאוד מאוד דרמטי, מאוד משמעותי, כי למעשה זה בא ואומר לנו, במקום לקבוע איזושהי הצמדה מקובלת למדדים מקובלים בעולם, אם זה ברנט, אם זה האב כזה או אחר, באתם וקבעתם תקרה. התקרה הזאת היא למעשה קוטמת לנו את האפסייד. השוק הזה הוא שוק וולטילי, שוק שהמחירים בו יכולים להשתנות בצורה מהותית, ואם עוד שנתיים, שלוש המחירים בעולם יעלו בצורה דרמטית, אנחנו כבולים באותה תקרה, ולכן אנחנו רואים בתקרה הזאת כתקרה מאוד כואבת לנו,
בניתוחים הכלכליים שאנחנו מבצעים על הפרויקט, על הפרויקט ועל ההשקעות העתידיות. בהקשר של ההשקעות העתידיות, אני רוצה להגיד שהפיקוח הזה הוא פיקוח מסוכן, במובן הזה אין ספק שאם תיקבע רמת מחיר שלא תשקף שיווי משקל כלכלי, נכון, שמגלמת יחס נכון של תשואה מול סיכון, זה יעצור פה השקעות במשק הישראלי. אנחנו, כדוגמה, עומדים בחודשים הקרובים בפני החלטת השקעה בקידוחי אקספלורציה נוספים שיש לנו פה במדינת ישראל, ברישיונות דניאל מזרח ודניאל מערב, ואני אומר לכם, מחיר ופיקוח על מחיר זה רכיב דרמטי, ולא צריך להכביר במילים ולהגיד, זה רכיב דרמטי בשיקולי הכדאיות שלנו, על אחת כמה וכמה כשמדברים על מאגרים קטנים, מאגרים שסף הכלכליות שלהם הוא גבולי, ולכן השתת מגבלת מחירים לא נכונה תשפיע מהותית מאוד על החלטות ההשקעה שלנו ושל משקיעים אחרים. אבל אני אסכם בזה, עדיין כמו שהתחלתי ואמרתי, אנחנו מבינים, אנחנו שומעים את השיח הציבורי, אנחנו מבינים את המחיר, זה מחיר כואב מבחינתנו, ועדיין במכלול הזה הרצון להוציא את העגלה הזאת מהבוץ הוא קריטי לנו, אנחנו מוכנים לשלם את המחיר, ולכן אנחנו תומכים במתווה על אף אותו פיקוח מחירים אגרסיבי. הסוגיה השנייה שאני רוצה להתייחס אליה זה הנושא של המפעיל. אנחנו לצערנו חווינו פשיטת רגל של מפעיל, היה לנו מפעיל אמריקאי בשם ATP שפשט רגל לפני כשלוש שנים, הוא מפעיל אצלנו בשלושה רישיונות, שמשון, דניאל ודניאלים, ולמעשה התחלנו תהליך בינלאומי של חיפוש מפעיל בינלאומי בשלוש שנים האחרונות. אני יכול להגיד לכם שפנינו ללמעלה מ-100 גופים בינלאומיים מפעילים, החל מ-small cap ועד ל-majors. התהליך הזה, לצערי, נכשלנו בו כישלון חרוץ. למעשה לא הגענו עם אף גורם לנקודה שבה התיישבנו למסע ומתן מסחרי, לכניסה לרישיונות. ואני רציתי לשתף אתכם בשלוש או ארבע נקודות מהותיות שעלו חזור וחזור בדיונים שהיו לנו עם אותם גופים בינלאומיים. ואגב, זה היה ברחבי העולם, זה היה גם באירופה, גם במזרח, גם בארצות הברית. נתקלנו ונפגשנו עם הרבה מאוד גופים. הדבר הראשון ואולי מתבקש, למרות שלא שומעים את זה לאחרונה, הרבה מאוד גופים העלו את הפוטנציאל לניגוד עניינים מול העסקים האחרים שיש להם במדינות ערב, ופסלו על הסף בכלל כניסה לאיזשהו דיאלוג איתנו או כניסה לנכסים בישראל. הנושא השני, ושוב, אתם שמעתם את זה ושומעים את זה רבות, זה הנושא של השינויים הרגולטוריים פה והשינויים, מה שמאוד מטריד את המשקיעים הבינלאומיים. ואני אומר לכם, זה לא סיסמאות, דובר איתנו גם על הנושא של אפשרות של שינוי ב-government take בשישינסקי. דובר גם על נושא של שינוי במכסות הייצוא. במכסות הייצוא אני רוצה רגע להתעכב על זה לשנייה. אתם צריכים להבין שמכסות, כשאנחנו יושבים מול גורם ביוסטון או באירופה שאומר, מה יקרה אם אני אכנס ואני אמצא מחר בבוקר באותו רישיון שלכם, אני אמצא את לוויתן מספר 2. היום מדיניות הייצוא קובעת שאפשר לייצא עד 50%, מקסימום 50%. אז אנחנו מספרים לו שכמובן אם אירוע משמח כזה יקרה, אז כמובן שהממשלה תתכנס שוב לדון מחדש על מדיניות הייצוא, והיא תיבחן מחדש, ואולי יעלו את שיעור הייצוא, אבל כרגע זו המדיניות, וזה מה שהם רואים מול העיניים כשהם צריכים לקבל החלטת השקעה. והדבר האחרון זה כמובן הפיקוח על מחירים והחשש מהטלת פיקוח מחירים, כי זה מרחף באוויר, וזה גם משפיע מאוד על זה. הנושא השני זה הנושא של המסחור. מסתכלים על השוק הישראלי ואומרים, אם אני מוצא גז, איך אני ממסחר אותו, איך אני מוכר אותו. השוק הישראלי קטן, מוגבל, יש בו מספר, יהיה בו גם את תמר, גם את לוויתן וגם את כריש תנין, ויש מגבלה אמיתית על הייצוא, דיברתי על זה לפני רגע, זה משהו שמאוד מטריד אותנו. והנקודה האחרונה בהקשר הזה, ששמענו אותה גם מספר פעמים, בייחוד בשנה האחרונה, זה מדיניות של הגבלים עסקיים. שמענו, נתקלנו מספר פעמים לאחרונה במדיניות שגורסת שאם אתה מחזיק ברישיון אחד, מוטלות עליך מגבלות לא פשוטות להיכנס לרישיון נוסף. אם תהיה תגלית באחד, אולי תצטרך למכור או,
או להסיר את המעורבות שלך, שחקנים בינלאומיים שמסתכלים על השוק, רוצים להיכנס ולהחזיק החזקת פורטפוליו. הם לא באים לפה להיכנס לרישיון אחד, הם רוצים להיכנס למספר רישיונות, להוריד סיכון, לפזר את הסיכונים ולעשות אלוקציה יותר נכונה גם למשאבים וגם לסיכונים שלהם. זו נקודה חשובה שצריך לתת אליה את הדעת. אני אסיים את הנקודה הזאת וזה שאני אומר שלא בהכרח קשור, אבל זה מאוד קשור. אנחנו חושבים שיש הכרח אמיתי שלכם לשמור על נובל אנרג'י כאופרייטור בשוק הישראלי. נובל תופסת את תפקידה במלוא כובד האחריות, היא מבינה שמשק הגז ומשק האנרגיה נשען על התפקוד שלה כאופרייטור. אנחנו חושבים שהמתווה שומר על נובל פה, שומר על נובל במשק הישראלי, ולכן אנחנו מאוד תומכים בזה ומאוד מאמינים מאמינים בשימור מעמדה של נובל כאן, על אף הקושי המבני בכך שהיא למעשה יושבת בשני המאגרים הגדולים, גם בתמר וגם בלוויתן. אני רוצה רק לסכם ולהגיד, כמו שהתחלתי ואמרתי, אנחנו חייבים פתרון מהיר שיוציא אותנו מהסטגנציה הזאת. יש לנו חלון זמן קטן מאוד בשביל לסגור את עסקאות הייצוא. העסקאות היחידות שיאפשרו פה את הרחבת התשתיות בישראל. המשקיעים לא ירחיבו את התשתיות בישראל אם לא יהיה להם תמריץ כלכלי הגיוני. עסקאות הייצוא הם כאלה. החלון הזה עלול להיסגר, אני לא יודע אם מישהו ראה, אבל רק לפני יומיים E&I הוציאה הודעה על תגלית קטנה שהייתה לה אוף-שור מצרים. אמנם זו תגלית קטנה, אבל זה יכול היה להיות סנונית לשינוי מגמה בכל השוק המקומי, שיכול לסגור לנו את ההזדמנויות האלה, לחתום הסכמים ארוכי טווח ולפתח את התשתית גם לטובת המשק הישראלי. אני אסיים ואומר שאני מסתכל על המכלול הזה, כמו שאמרתי, ולא נכנסתי לכל הנקודות. יש נקודות שמפריעות לנו במתווה, מפריעות לנו באופן אישי, כי סמקו, המתווה הזה הוא לא בהכרח אופטימלי, אבל אנחנו מסתכלים עליו כמכלול. אני חושב שהיום זה לא יהיה נכון, אם מישהו חושב שהיום אפשר יהיה לבוא ולשנות רכיב כזה או אחר, זה ישנה ויפר את האיזון העדין שהושג פה במסע ומתן ארוך, ארוך ומייגע. זה נורא קל לבוא מהצד ולהגיד צריך לשנות את זה ושצריך לשנות את זה. אין ספק שאולי המתווה לא אופטימלי, אבל הוא בהחלט משיג את המטרות שנקבעו, והיא פיתוח המאגרים במהירות אפשרית ושמירה על סביבה תחרותית או לפחות רמת מחירים תחרותית. אני חושב שהמתווה משיג את זה. זהו, תודה רבה. שאלות? מוריס דורפמן, מועצה לאומית לכלכלה. אני רוצה לשאול אותך לגבי, אתה דיברת על נובל וכמה הם חשובים, אז איך אתה רואה נגיד עוד 5-6 שנים שיש לך את, אתה במאגר תמר עם נובל, אתה אומנם תהיה בעל מניות, לפחות לפי האחוזים היום תהיה יותר גדול מהם, ומקביל אותה חברת נובל, שהיא מאוד חשובה גם לכם, יושבת במאגר אחר, במאגר לוויתן. איך יתנהל? כלומר, מי הולך ללקוח? ונניח יש לנו לקוח, חברת חשמל, מי הולך, איך אתה פוגש את נובל? כלומר, איך זה הולך לעבוד לדעתך? אני אסביר. השותפים ה-non-operating partners, שזה אנחנו ודלק ורציו ודור, אני יכול להגיד לפחות מה מתנהל בתמר ואיך אני מאמין שזה יתנהל קדימה. דלק לא יהיו. מצב העולם יהיה שאנחנו נהיה, אנחנו ומי שדלק ימכור לו נשב בצד אחד של, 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 של תמר, ודלק ורציו ישבו בצד השני של לוויתן. מניסיון שלי, אנחנו, השותפים הלא פעילים, הלא מפעילים, הם מאוד מאוד פעילים. יש הבדל, תעשו הבחנה בין האופרציה הטכנית של, של הפעילות, שהיא מובלת בצורה מאוד ברורה על ידי נובל, ובמובן הזה אין לנו יכולת רבה, אין לנו תרומה משמעותית. אבל אני אומר, בכל מה שקשור למסעים ומתנים המסחריים, להתנהלות מול הרגולטורים, זה אתם בטח יודעים, כי פגשתם אותנו ודלק פעם או פעמיים, המעורבות שלנו מאוד מאוד גדולה. המצב הזה שנובל תשב בשני הצדדים הוא מגבלה מצד אחד התחרות, אבל אני אומר לך שהלחצים התחרותיים שיהיו מכל צד, אין
מהצד שלנו, כשיושבים בתמר, ואין מהצד של דלק ורציו שישבו בלוויתן, אני לא יכול להגיד שזה ייצור בהכרח תחרות אופטימלית, אבל בהחלט יהיו פה לחצים תחרותיים מאוד משמעותיים, כי לא אנחנו ולא דלק נשב בשקט וניתן לנובל להתנהל ברמה מסחרית ללא התערבות וללא פיקוח. ולכן, כשיבואו אלינו לקוחות, הם מדברים גם איתנו בצד אחד, והם ידברו גם עם דלק בצד השני, ולכן יהיה פה מצב, שוב אני אומר, אולי לא של תחרות אופטימלית, אבל בהחלט יהיה פה מצב שיכול לדמות תחרות. אלון נטקין, אני לא הבנתי לגמרי את הטיעון שלך לגבי זה שהפיקוח שנכנס פה, המגבלות על המחיר, גורם לפגיעה במקרה של הצד של האפסייד במחיר. אני אסביר שוב. לכולם נורא נוח לקחת איזו זכוכית מגדלת ולהסתכל ספוט על רמת המחירים היום בעולם, כמה הברנד, כמה ההאב הזה, כמה הנרי האב, כמה... ולהגיד רמת המחירים בארץ היא גבוהה, אני אומר שהיא סבירה ואפילו נמוכה. אבל אתה יודע, הדיון, כשאנחנו מדברים על הסכמים ארוכי טווח של 15 שנה או אפילו פחות מזה, אני שואל אותך, מה יקרה אם מחיר הברנד עוד 3 שנים יעלה ל-130 דולר? יכול לקרות? בוודאי שיכול לקרות. מה יקרה אם מחירי הגז באירופה יחזרו להיות דו-ספרתיים? אוקיי, והמחיר בארצות הברית יעלה זה. אנחנו נהיה מוגבלים בחוזים העתידיים שלנו בסביבת המחירים הקיימת. אתה מעדיף את האופציה, כמו שיכולים, הברנט יכול לעלות ל-130, הוא יכול גם לרדת ל-20 למשל. אתה מעדיף את התנודתיות, או המדין... שהיית מעדיף, שנייה, או שהיית מעדיף פשוט שיקבע מחיר, זה המחיר, נקודה, חיים איתו וזהו. אני הייתי מעדיף, ואמרתי את זה גם... ודאות מלאה, אני, זה המחיר, לא זה זה. אני הייתי מעדיף שלא נמציא את הגלגל. הייתי מעדיף שהכללים המסחרים שיקבעו בינינו זה, הם יהיו כפי שמקובל בעולם, בסדר? בעולם, כשאנחנו מסתכלים על הסכמי הייצוא שלנו, כשאנחנו מסתכלים על הסכמים אחרים מקובלים בעולם, בדרך כלל, הסכמים בנויים עם הצמדה לרכיב כגון ברנט או האב, או האב כזה או אחר, בסדר? נכון שיש רצפה ותקרה, אבל העיקר הרנג', עיקר הטווח הוא צמוד למדד, בסדר? לא באים ואומרים, יש לך תקרה ברמת המחירים הקיימת היום. אני, המדינה, הסכם חברת חשמל שהרבה מדברים עליו, שהוא צמוד היום למדד המחירים האמריקאי, הוא תולדה של זה שהמדינה רצתה להימנע מוולטיליות מאוד גדולה, שעלולה לקרות במחירי ברנט לדוגמה, שעלולה להשפיע על תעריף החשמל ולהעלות אותו ולהוריד אותו בצורה כזאת וולטילית, ולכן גובש מנגנון שייתן יציבות, אוקיי, ייתן איזושהי יציבות או איזושהי ודאות. אבל אין ספק שאתה בא ושם תקרה על רמת המחירים הקיימת, אתה בא ואומר לי שאם המחירים, מחירי הגז בעולם עוד 3 שנים יהיו גבוהים פי 2, אני אהיה מחויב לרמת המחירים היום עם איזושהי התאמה קלה בגלל שזה הצמדה למדד. אז בהחלט יש פה פיקוח משמעותי. שאלה, רק הערה, הצמדה למדד אולי חברת חשמל ביקשה, לא המדינה, יכול להיות, אלא אם יש תיאוריה אחרת, אבל זה לא חשוב. אבל רציתי לשאול אותך, אתה מבין שהמחיר שנקבע היום בתקרה הוא לא מחיר קבוע? אתם עשיתם איזושהי הערכה, אותו מחיר תקרה שנקבע במודל, מה הוא יהיה בשנת 2020? אנחנו עשינו, אפשר לראות את זה במודלים שאנחנו מפרסמים לציבור. המחיר יעלה, אין לי את המספר המדויק, אבל המחיר יעלה לדעתי, אנחנו מדברים על קידומת 6 וקצת, כאילו אני מדבר איתך 5 שנים קדימה, או 6 שנים קדימה. אתם מעריכים שב5 שנים קדימה הוא יעלה בכמה? 6 ומשהו? אני חושב, אני לא זוכר את המחיר המדויק, אבל העלייה היא יכולה להיות עלייה מינורית בלבד. כאילו, זה העלייה המקסימלית שיכולה להיות, כי למעשה התקרה הזאת, אבל היא כן תקרה, היא תקרה שיכולה לזחול כלפי מעלה, אבל היא כתומה. בוא נגיד במובן הזה, כלומר, היא שומרת על הערך הריאלי, במובן הזה שאם 50% מהמשקולת צמודה למדד האמריקאי פלוס אחוז, בסדר, שאחרי זה יורד למינוס אחוז, אז פחות או יותר רמת המחירים הריאלי תישמר פה. אבל עדיין, זה לא מצמיד אותנו לתנודות שיש בעולם, ובמובן הזה זה קוטן את האפסייד. אם תהיה ירידת מחירים
אם תהיה ירידת מחירים בעולם, ואת רכיב ייצור החשמל עשוי להיות מושפע מכך, בסדר? עשוי להיות מושפע. אני אומר, עשוי להיות מושפע מכך, זה ישפיע כמובן כלפי מטה. אני פשוט לא מצליח להבין איפה אתה מוצא את חוסר הסימטריה. יש בנוסחה הקיימת הגבלה מסוימת לעולם למעלה, והגבלה מסוימת לעולם למטה. היא מאוד מוגבלת, היא עוברת דרך הפחם ובשוליים דרך הברן, אבל גם למעלה וגם למטה. אני לא רואה איך אתה פגוע. לא. למעלה מאוד כתום. יותר כתום מלמטה? באיזה אופן? כן, הוא יותר כתום מלמטה. תודה רבה. אפשר להתחיל? טוב, שלום לכולם, שמי יניב רנגוורץ, אוניברסיטת חיפה, אני מייצג פה את עצמי, הייתי רוצה לחשוב שגם את הציבור, אבל זה קצת יומרני. אני אשמח לדעת, לפני שאני קצת מדבר על עצמי ועל ההסתייגויות, אני אשמח לדעת מי נמצא כאן בחדר, רק לתת, אולי מישהו יכול להגיד, לתת לי סקירה כללית. אתה רואה את ה... יש פה... יש פה... משרד האוצר, רשות הגז הטבעי, הגבלים עסקיים, משרד הכלכלה, מועצה לאומית לכלכלה. אתה רואה? צריך לראות. אוקיי, בסדר, טוב. אז קודם כל תודה רבה לכולם. אז אני, כמו שאמרתי, דוקטור יניב רנגוורץ, אני דוקטור לכלכלה מהאוניברסיטה העברית, היום אני מרצה למדיניות ציבורית באוניברסיטת חיפה, ובאתי לדבר איתכם היום על הגז, אני אגיד שני דברים כלליים, שני דברים ספציפיים ועוד משהו יותר נקודתי, תראו, זה נושא חשוב. אני יודע שעבדו עליו הרבה, וישבה ועדה וכולי, ולמרות זאת אני שרפתי יום עבודה, גז, דלק וזמן כדי לבוא לפה, כדי שלא נשרוף בעתיד את העתיד של המשק, בוא נקרא לזה ככה. זה נושא שלא נתנו אליו, אני מבין את תחושת הדחיפות, יש יגידו המדומה, לא נתנו מספיק את הדגש על כמה דברים. אפילו שמתי לעצמי קצת, אז אני אתחיל אולי מהנושא הזה של הפטור מהסדר כובל. אז ככה, זה שהממשלה מבקשת פטור מהסדר כובל, זה משהו שהוא, זה בעצם פטור ממשילות, כמו שאני רואה את זה,
במדיניות ציבורית אנחנו אומרים תפקיד הממשלה זה למשול, ופה הממשלה מבקשת פטור ממשילות, פטור מהחובה שלה למשול. אני חושב שזה לא דבר סביר. בתיאוריה הכלכלית, ואני לאורך השנים לימדתי לא מעט פעמים, אם זה מבוא לכלכלה או מיקרו-כלכלה או מחירים, הדבר הראשון שאנחנו מלמדים שם, שברגע שיש כשל שוק, שיש פה מונופול או אוליגופול, אז תפקיד הממשלה להתערב. זה משהו שהוא נדרש, והתיאוריה הכלכלית לא בכזאת קלות דורשת התערבות ממשלתית, עד רבה. יש ביקורת על התיאוריה הזאת שהיא לכאורה מתנערת מהכנסת הממשלה לזירה. אבל כאן יש פה משהו שלדעתי, ויושבים פה עוד כלכלנים, ואני בטוח שיסכימו איתי, לא שמעתי כלכלן אחד שמתנגד לאמירה הזאת, שמונופול זה כשל שוק שדורש התערבות ממשלתית. זה משהו שהוא בסיסי, אני מלמד את זה בשנה א' בתואר ראשון. אז שתבוא הממשלה ותבקש פטור מהדבר הזה, זה משהו שהוא לא סביר, ויש פה שיקולים נוספים, משפטיים וכולי, ביטחוניים, עדיין. זה משהו שהוא מאוד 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 חריג. לדעתי זה לא יעמוד באף מבחן סבירות, אם זה משפטי, למרות שאני כלכלן בהכשרתי. שאלה קטנה, עוד ידידי, כן. משרד האוצר. כן. אני לא חושב שהמדינה מבקשת פטור ממונופולין על החברות המפיקות. המדינה, הפטור כאן הוא פטור מאוד ספציפי בגין עבירה של הסדר כובל, שנוגעת לרכישה של זכויות במאגר. אני לא חושב שהמדינה מבקשת לקבוע שמונופולין שהוכרז כחוק, לגבי החברות האלה יבוטל, או לא יוכר יותר כמונופולין. יושב פה הגבלים, אני טועה משהו, אלא יתקן אותי. איזשהו אי הבנה בבסיס. אוקיי. תראה, יכול להיות, אני לא מכיר... אני חשוב להגיד. מה? בסדר גמור, אני מתנצל אם יש דברים שאני לא מכיר לעומקם. השימוע הזה הוא מאוד מאוד זריז. אני אתמול בלילה קיבלתי את ההודעה, אז יש דברים שאני לא מכיר. עדיין, איזשהו פטור... אז אתה אומר, זה פטור ממשהו מאוד מאוד מוגבל, עדיין זה פטור מהסדר כובד. אם אני יכול רק לחדד, אורי שוורץ, רשות ההגבלים. יושבים פה בעצם, זאת אומרת, המתח שאתה מצביע עליו, מדבר על זה, בעצם בוחן שתי סיטואציות. באחת, שבה בעצם הממונה על ההגבלים עסקיים, מוביל מדיניות שבאופן טבעי מוטט תחרות, רואה את שיקולי התחרות. והסיטואציה השנייה, שיושבים פה בשולחן אחד, כל גורמי הממשלה, ומנסים לעשות את מה שאתה פתחת איתו, וזה הממשלה בכללותה קובעת במדיניות ובעצם מושלת. והשאלה אם תוכל להתייחס, האם לתפיסתך הסיטואציה שבו הממשלה יחד, שהיא בסוף, ראית את זה, אני חושב שזה גם בא לידי ביטוי בדוח מבקר המדינה, הממשלה כגוף שמחזיק באחריות לפיתוח משק הגז, היא גם זו הגוף שצריך לקבוע את המדיניות וליישם אותה. לכן, איך זה מסתדר עם מה שאמרת בהתחלה בנושא המשילות? תראה, זה בדיוק מה שאני אמרתי. הממשלה פה בעצם מבקשת פטור מהסדר כובל. הרי זה כלי, זה כלי מדיניות שהממשלה בעצם מבקשת לקבול את ידיה, לקבול מהסדר, פטור מקבילה של ההסדר הכובל. אז אני, עוד פעם, אני לא מומחה בדיני הגבלים עסקיים. אני בטוח שבהגבלים עסקיים ניתן לפתור את בעיות המשילות גם בלי להידרש לאיזשהו פטור מהסדר כובל, מוגבל ונקודתי ככל שיהיה. אז זאת סוגיה אחת שאני כאיש מקצוע בתחום, זה נראה לי משהו שיש עליו דגל אזהרה. עכשיו יכול להיות שזה נקודתי, כל כך נקודתי שהדגל הוא מאוד קטן, זה אני משאיר לכם לדון, אני רק פה מביע דעתי. דווקא כאדם, אתה האדם הראשון בתחום שמדבר איתנו היום, ודווקא כמי שעושה, כמו שאתה אמרת, במדיניות ציבורית ובמשילות, איך, בהיבט האינסטרומנטלי, מי להבנתך צריך להיות הגורם שבעצם מוביל את המדיניות במשק הגז הטבעי? תראה, יש אחד הביקורות כלפי הארגון הממשלתי הישראלי, זה שהמדיניות היא נקבעת בצורה פחות מדי מתואמת. צריכים איזשהו גוף מטה שיתאם את זה. עכשיו, אני מסכים, נכון? זה לא רק ההגבלים העסקיים, אין ספק, זה צד אחד, שחקן אחד. אבל כשאתה לוקח שחקן אחד וכובל את ידיו, זה בדיוק הפוך מאשר מאמץ מטה מאוגד, אלא זה איזשהו מאמץ מטה שאתה חלק מהמטה מזיז הצידה משיקולים שעל פניו אני לא מבין אותם. אני לא מבין אותם עד הסוף, אולי צריך ללמוד את זה קצת יותר, אבל אני לא מבין את זה.
זאת נקודה אחת, אז זמננו קצוב, אז אני רוצה להמשיך לנקודה השנייה, שהיא אולי יותר מהותית. וזה הנושא של המנגנון קביעת המחיר. תראו, בזמן הקצר שהיה לי, אני הסתכלתי על המתווה ועל דברי ההסבר למתווה, ולא מצאתי וקראתי קצת את החוות דעת של המומחים, נספחים ד' וה' אני חושב באתר, לא היה לי הרבה זמן ויש עוד הרבה חומר, ורק הדוח של נובל אנרג'י ל-2014 זה 200 ומשהו עמודים באנגלית, שזה קצת יותר מהשמונה שעות שהיה לי. אבל בהינתן המגבלות האלה, אני רוצה להגיד שהמנגנון קביעת המחיר הוא בעייתי, וזה understatement. ואני אגיד, מוריס, אני אגיד למה אני חושב את זה. תראו, קודם כל יש שם הצמדה למחיר קיים. עכשיו, המחיר הקיים הוא מחיר לא תחרותי, ואודי בטח יודע את זה, וכולכם יודעים את זה, מי שעסק בסוגיות המחיר. אז לקבוע מחיר, שהמחיר המפוקח אמור להיות תחרותי, או דומה לתחרותי, אז לקבוע מחיר מפוקח שהוא נגזר מהמחיר הלא מפוקח, מהמחיר המונופוליסטי, זה משהו שהוא לא ברור לי. עכשיו, לפחות להבנתי המתווה מכיר בצורך לפקח על המחירים, שזה כבר משהו מאוד חשוב ומאוד משמעותי, ועוד פעם, נובע מהעקרונות הכי בסיסיים של כלכלה, שכשיש מונופול, הפתרון הבסיסי זה פיקוח על מחירים. עכשיו, לפחות העיקרון הוא ברור, ואני חושב שהוא מוסכם ומקובל. השאלה היא איך עושים את זה, מה המנגנון? עכשיו, המנגנון, אני לא רוצה להציע פה מנגנון, כי אני חושב שזו סוגיה מורכבת. אני, מהנתונים שקראתי, אני יותר, אם הייתי צריך לשים מחיר, הייתי שם אותו בטווח הנמוך יותר, קרוב יותר ל$3 ולא קרוב יותר ל$6. אבל זה דעה מאוד, מאוד מוגבלת על סמך מעט מאוד מידע. צריכה לשבת ועדה מקצועית מסודרת עם אנשים שמבינים, דוגמה, פרופסור שישינסקי שניהל את אחת הוועדות הקודמות, מישהו בסדר גודל הזה, לשבת בוועדה ולקבוע את המחיר בצורה שתיטיב עם חברות הגז. אני לא נגד חברות הגז, הן צריכות להרוויח, זה חשוב. אבל גם תיטיב עם האזרחים. יש מחיר שהוא גם מאפשר לחברות להרוויח בכבוד וגם מאפשר לאזרחים להיות ברמת רווחה שתאפשר להם לחיות בכבוד. עכשיו, אמרו לי שישבה ועדה, קבעה מחיר, אני קראתי את המתווה, אני לא מבין, המתווה אגב מאוד לא ברור בסוגיית המחיר, ומה שכן הצלחתי להבין, לא מתיישב לי עם עקרונות בסיסיים של איך פיקוח על מחירים צריך להיראות. אז יכול להיות שישבה כבר ועדה ועשתה את כל מה שאני מציע לעשות, אבל התוצר הסופי שלהם, השורה הסופית היא להבנתי לא סבירה, ועבודת מטה שלהם היא לא נגישה אליי, אז אני לא יכול לקבוע על צמח מה, אולי המספר הסופי סביר, רק אין לי אפשרות לוודא את זה. אפשר לשאול אותך משהו שקשור למה שכתבת? כן. אתה כתבת שנראה לך שדורפמן מוריס, שהעלויות, שמחיר הוא צריך להיות דומה לארצות הברית, כי לפחות איך שאתה מבין, העלויות ההפקה הן כנראה דומות. אז אני רוצה להגיד שממש העלויות ההפקה הן לא דומות, אבל השאלה שלי היא, למה אתה חושב שמחיר צריך להיות קשור באופן כזה או אחר לעלויות? ואני גם אוסיף, בוא נניח שאם היום מוצאים פה לא גז אלא נפט, האם אתה חושב שזה גם ההקשור צריך להיות, המחיר היה צריך להיות קשור לעלויות? תראה, תחס פה לסוגיה שאין לנו את כל הזמן לדון בה, אבל א', אני לא אומר להצמיד לארצות הברית, תשב הוועדה תחליט, יש כאלה שאומרים שצריך אקספורט פריטי, יכול להיות, אני לא אומר שצריכים לעבוד דווקא בקוסט פלוס, ישבו אנשי מקצוע, יעשו נייר מקצועי, אני אחרי זה אגיב עליו, אם צריך, אבל אני בטוח שיש לא מעט אנשי מקצוע שיכולים לעשות את העבודה הזאת ולהחליט ולתת גם את הנימוקים ואת ולא, בנייר שאני כתבתי, אגב, זה היה 5 שורות שגם כתבתי שם שזה משהו מאוד מקדמי ואני לא פה מתיימר ל... בוא נניח לצורך הדיון שבארץ ניתן, לא משנה, להוציא גז ולמכור אותו במחיר עם תשואה סבירה, במחיר של $4. ואפשר למכור גז מישראל למדינה כלשהי אחרת, במחיר של $8. כן. מה לדעתך צריך להיות מחיר הגז בישראל? תראה, אני הולך ממש לבסיס. מונופול צריך לפקח על המחיר בשיווי משקל תחרותי. יתקבל איזשהו מחיר, יש פה שאלה
מתודולוגית, האם ניתן לחשב את המחיר התחרותי הזה. אם ניתן היה לחשב את המחיר התחרותי, אז אני הייתי אומר, צריכים לפקח על המונופול, כך שהמחיר המפוקח יהיה קרוב ככל האפשר למחיר שהיה שורר בשוק תחרותי מקביל. זאת אומרת, זאת הדעה שלי. עכשיו, אתה אומר, משק פתוח, משק סגור, יצוא, הדברים מסתבכים, ישבו אנשי המקצוע יחליטו, אבל זה העיקרון הכללי. בוא נניח, משק פתוח, אתה יכול עכשיו למכור במשק הישראלי במחיר של 4, או שאתה יכול לייצא, אני סתם נתתי מספרים, במחיר של 8. מה לשיטתך המחיר שצריך להיות בשוק? שלא ייצור עיוותים כלכליים. זה נראה לי די בסיסי, לא? תראה, א', אני צריך לחשוב על זה. יש פה עוד שיקולים. אני לא רוצה לתת תשובה ככה על רגל אחת. יש גם, אתה רוצה כן לשמור, חלק מכל ההתכנסות פה זה איזשהם שיקולים אסטרטגיים כאלה ואחרים, ושיקולים של שמירת מאגר אסטרטגי לישראל, זה בהחלט אחד השיקולים. אז יש שיקולים רחבים יותר שהם לא רק משהו מאוד צר. אבל אם אני כן צריך לענות על זה, אז בשוק תחרותי התפתח איזשהו מנגנון שבו המחיר בישראל יהיה כנראה קצת יותר גבוה מ-4 דולרים. אני לא חושב שזה יהיה 8 דולרים, כי יש פה גם את עלויות ההובלה וכו'. בניקוי לא את הובלה זה 8. בניקוי לא. כן, תראה, שאלה טובה, שאלה טובה. אני לא יודע אם זה המצב, אגב. זה המצב? לא, רק רציתי, עזור. אוקיי, אז את הדיונים היפותטיים, תראה. אם החברות יכולות להרוויח יותר, ואגב גם אזרחי ישראל הרוויחו יותר, כי אם הן מייצאות במחיר גבוה יותר, אז בסופו של יום אנחנו מקבלים את כספי המיסים וכולי, בהנחה שבאמת מתווה שישינסקי יעמוד בפני תרגילים חשבונאים כאלה ואחרים, שגם זה הנחה שהיא לא בטוח שהיא מציאותית, אני מקווה שכן. אז אני אומר כן, צריכים לחשוב אם אפשר לייצא במחיר גבוה יותר, יכול להיות שזאת הדרך, אבל זו שאלה שלך קצת קנטרנית, כי אתה אומר, זה לא המצב בפועל, אני בכל זאת שואל. אז אני רוצה כן לחשוב על המצב בפועל. וזה שאני יכול להסכים איתך אולי על איזושהי סוגיה היפותטית לא קשורה, זה לא כך רלוונטי למצב הספציפי הזה שיש לנו כאן. אבל בכל מקרה, בין מה שאני אומר, זה פה קצת שולי, תשב ועדה, ישבו אנשי מקצוע בצורה רצינית, והם יחליטו על כל הדברים האלה. אני ברגל אחת להתחיל גרפים ותיאוריה כלכלית, זה, אתה יודע, יש לי את המוגבלויות שלי. כן. קונסטנטין בלוז, רשות הגז הטבעי. אני לא רוצה לדבר על מצב תיאורטי, אני רוצה לדבר על מצב שהיה ושישנו. בארצות הברית התחרות היא בעצם מחיר התחרותי הוא לפי המחיר השולי של הייצור או של ההפקה, של היבוא, של מה שיוצא בעצם לפי הביקושים. המחיר הזה היה ב-2008, 9 דולר. ואגב, לא מחיר לצרכנים, אלא מחיר בהאב. זאת אומרת, כן, במסוף, כן. לצרכנים זה הרבה יותר. כן. עכשיו, השאלה, אם בישראל יש מחיר מסוים שיכול לתת תשואה לתמר, אבל מחיר לשדות הבאים, שהם בעצם למעשה התחרות לתמר, הוא יותר גבוה על מנת להביא אותם לתשואה מסוימת. האם המחיר התחרותי בישראל הוא לא מחיר של אותם השדות השוליים, שזה בעצם מה שקורה בעולם? כן, תראה, אני לא מכיר את כרגע השדה השולי הוא תמר, כי תמר יש לו, לא יודע, 10-20 שנה קדימה, אז הוא השדה השולי. אבל הוא השדה שכרגע בפועל מפיקים ממנו. אז יכול להיות שהמחיר צריך להיות מחיר מדורג, שהיום המחיר השולי זה תמר, בעתיד המחיר השולי זה... מפיקים ממנו, כן, אבל יש כמות מסוימת שאפשר להפיק ממנו, וגם מפיקים גם מספקים לישראל גז נוזלי, שהוא ב-10 פלוס דולר, וכל שנה המדינה משלמת 250 מיליארד שקל רק בשביל להחזיק את האופציה הזאת, כי תמר לבד לא מספיקה, שלא לחשוב על מה יקרה אם יש תקלה בתמר, שם בכלל זה די חושך. אני לא יודע, אני לא רוצה להתייחס, יש גם, יש את העלות השולית של הסולארי והעלות השולית של המזות, יש מספיק עלויות שוליות שיכולות להיות רלוונטיות פחות או יותר. תודה. אז אני לא יודע אם זה רלוונטי. טוב. אני רוצה להמשיך. קצת הפריעו לי, אבל אני אזרום איתך. בסדר, אז אני נקזז רק את הזמן השאלה, לא את זמן התשובה, ואני אקבל עוד 2 דקות. אני רוצה לדבר על סוגיה אחרונה ואז לסיים. תראו, סוגיה שלא קשורה. כל הנושא של מתווה הגז, טוב, רע, זה נדבר תכף, אבל הנושא של התשתית. תראו, אתם פה משרד התשתיות, לפחות חלקכם, חייבים לחבר את התשתית.
אני יודע שעושים מאמצים, ואני יודעת, אמרנו, תיאום בין גופי ממשלה זה לא דבר פשוט, ואנחנו יודעים את זה, בטח לא בישראל, ויש מספיק אדם אחד לפעמים שתוקע מקל, והרכבת נעצרת, אבל חייבים, אני פה פונה לאנש, בעיקר לאנשי משרד התשתיות, למרות שאני בטוח ששאר הגופים יכולים מאוד לעזור, משרד האוצר וכולי, חייבים לחבר מהר יותר. השאלה של המחיר היא חשובה, בעיקר לחברת חשמל, כי הם הצרכן העיקרי, אבל אם התעשיינים לא מקבלים את זה, והיום העלות שלהם היא הרבה יותר גבוהה, אז חייבים לשים את זה גם על השולחן. זה לא קשור למתווה של נקודה צדדית, אבל לכל התעשיינים, וגם לאנשים פרטיים כאלה ואחרים, זאת סוגיה חשובה, פריפריה וכולי, מפעלים, אז כדאי מאוד לקחת זה תשומת הלב. גם במשרד ראש הממשלה שיודעים לעשות את עבודת המטה ויודעים להביא קדימה פתרונות, אז אני חושב שזה בהחלט חשוב, לא פחות מהמתווה בביתים מסוימים. אז אחרי שאמרתי את זה אני אסכם. תראו, אנחנו נמצאים פה בצומת, צומת שאני חושב שהיא חשובה, היא לא קריטית, אבל היא לא קיומית, אבל היא חשובה. וזו צומת שבה עוד 10 שנים ישבו אנשים, גם אתם אני מניח, תשבו ותחשבו אחורה, ותצטרכו להגיד לעצמכם במבט היסטורי, האם המתווה שנחתם, האם הוא טוב או לא טוב, האם היה ניתן להשיג איזשהו מתווה שהוא טוב יותר לרווחת תושבי המדינה, שעוד פעם כמו שאמרתי זה קצת יומרני, אבל אני לא מייצג אף אחד אחר, אני מייצג את עצמי, לא חברות הגז ולא העמותות ולא אף אחד אחר, למרות שבהחלט אני מזדהה עם הרבה דברים שנאמרים. אז אני חושב שהציבור הישראלי ישפוט את זה בראי ההיסטוריה, וגם אתם, אם תצליחו לישון בעוד 10 שנים, זה כתלות במה שתעשו היום, שכל אחד יש לו את הדעות שלו, אבל הדעה האישית שלי שיש, אז בואו 20 שניות לסכם. הדעה האישית שלי ששתי הדברים האלה, בעיקר הדבר השני של הפיקוח על המחיר ועבודה מסודרת ורצינית, ובלי כל מיני היפותטיקות, אלא באמת לעשות את זה בצורה אמיתית, זה משהו קריטי, זה משהו ש... אם אני הייתי צריך לחתום, אני ברמה אישית, אם אני הייתי צריך לחתום על המתווה הזה היום, כמו שהוא נראה בסוגיית המחיר, אני בעוד 10 שנים לא הייתי ישן טוב בלילה. אז עם זה אני רוצה לסיים ולהגיד לכם שבהצלחה, בהצלחה לכולנו, ואני אשמח לעזור בעתיד במה שתצטרכו. תודה רבה.
שלום לכולם, אני יכול להתחיל? אפשר... שלום, היי. טוב, יש כאן הרבה אנשים, אני רוצה להתחיל בלהקריא לכם משפט. דמיינו את חייכם ללא מים, חשמל, דלק, גפם או גז טבעי. אני מקווה שלפחות לחלק מהאנשים המשפט הזה מוכר. לא, אבל בלי גז טבעי מוכר, בלי מים יותר קשה. אוקיי, משרד התשתיות הלאומיות, האנרגיה והמים דואג להספקה, זה שלט שנמצא פה בכניסה. אז צילמתי אותו פשוט ככה לקראת ה... פשוט ראיתי את זה כאן בכניסה, אמרתי זה מתאים למה שאני הולך לדבר. אבל אני לא רואה שהמצגת שלי עולה. איך מעלים... כי פה היא נמצאת. שקף זה מצגת, לא. איך אני מעביר? לא יודע. אני מעביר מפה? אני רוצה לעבור שקף. זה לא עובר. כן, אבל זה לא עובר. איך אני... באנרגיה הם נכסים אסטרטגיים למדינת ישראל, כמו לכל מדינה. ואנחנו, העמותה לכלכלת בת קיימא, אנחנו מסתכלים על הדברים בראייה לטווח ארוך. אנחנו לא מסתכלים רק על טווח של 5 שנים, 10 שנים, אנחנו מסתכלים על 30, 40 ו-50, כי אנחנו עוסקים בקרקע.